אני נרגש וגאה לפתוח את הכנס השנתי ולהדגים בסיפור קצר מדוע התנועה כה חשובה לי ומדוע היום יותר מתמיד. לפני שנה וחצי, מיד אחרי צוק איתן, נסעתי עם חוקרת פלסטינית ידועה למסע בארץ. עצרנו בשדרות ליד הכפר ממנו הוברחו הוריה לעזה בתש"ח, ואחר כך ליד ובתוך היישוב שבו גר הבן שלי בעוטף עזה. שמענו על הפחד של החיים תחת הפצצות. אחר כך ביקרנו יישובים בדואים בנגב, מחנות פליטים והתנחלות, ושמענו שוב ושוב על חיים תחת פחד של הרס וגירוש מכל הציבורים האלה. כאבנו את הסבל שראינו, שוחחנו והתווכחנו, ובסוף היום הסכמנו על שני דברים בלבד. א', גם לפלסטינים וגם לישראלים מגיעה מדינה עצמאית. ב', שני העמים קשורים לחלוטין למולדת המשותפת כולה. התנועה שהקמנו ימצא בדיוק את העקרונות האלה, כמתכון לעתיד בו ילדינו ונכדינו יסגשגו ויפרחו, כאן במולדת ללא עקירות, אלימות ופחד. ודווקא היום מול המבוי הסתום המדיני, ומול המנהיגות שנכשלה, רק החזון הזה מספק אופק של פיוס אמיתי. לכן הקמנו את התנועה ולכן אנחנו פועלים עבורה יומם וליל. אמר בכנות המשורר היהודי, אין לי ארץ אחרת גם אם אדמתי בוערת. וענה לו כה יפה, המשורר הפלסטיני, על ההדי אלעד, מה הסתחקו אל חיית? על האדמה הזאת, יש מה ששווה לחיות עבורו. ודבר כזה הוא התנועה והחזון, שתי מדינות מולדת אחת. שיהיה לנו יום דיונים פורה ומוצלח. היי, אני נתנאל, אני סטודנט מירושלים, נולדתי בירושלים. הסיבה שאני חלק מהתנועה הזאת ותומך ביוזמה, זה בגלל שהמסורת היהודית חשובה לי, והיהדות תמיד הייתה מצד אחד נבדלת, אבל מצד שני אוניברסלית, ואני מרגיש שהפתרון שלנו ממש יכול להיות המימוש הנכון והטוב של הלאומיות היהודית, של מצד אחד חיים עצמאיים כאן, ומצד שני לחלוק ולשתף את הגורל שלנו ואת האדמה עם העם הפלסטיני שיושב איתנו. אני מרגיש שהרעיון הזה זה גם הסוד קסם של האנשים ביוזמה, שכל אחד מגיע עם העולם שלו, ומצד שני הוא מסוגל לחלוק ולשתף את הדרך עם אנשים שלא חושבים כמוהו, וזה תמיד מרגש לראות את זה. תודה רבה. אני עינת לוצאתי, בת וחברת קיבוץ ברעם, שעלה לקרקע ביוני 49. אני בת 55, חברה בתנועת נשים עושות שלום. היוזמה שתי מדינות מולדת אחת היא כמו פתח בגדר שעוטפת את קיבוצי ואותי. כמו ללמוד ערבית ולהתפעם מדמיונה לעברית. היוזמה היא משהו שחלמתי במעורפל, ולפתע מסתבר לי שאנשים ונשים מקדמות ומגשימות אותה בערבית ובעברית, בכל רחבי ארצנו המשותפת לכולנו. היוזמה היא ההפך משמיטת הקרקע תחת רגלינו, היא זריעת זרעי תקווה, היא חזון של חיים משותפים כאן על פני האדמה. שנתיים גרו מייסדות ברעם בבתי כפר ביראים. שנתיים אחרי שעברו לברעם, פוצץ הכפר על ידי צבא הגנה לישראל. כיום הכפר הוא גן לאומי שבליבו בית כנסת עתיקה. מקווה שבמסגרת היוזמה תימצא הדרך בה ישובו הקורות ביראים לכפרן. מקווה שנצליח לפתוח ולהרחיב את גבולות וגדרות החשיבה, התבועות והמוטבעות בנו, לאפשרות של חיים והסכמות. סבח אחר, בוקר טוב לכולם. שמי אמיר פחורי, עכואי תושב חיפה. אני עורך דין ודוקטורנט לסוציולוגיה פוליטית. אחלוק אתכם כאן את נקודת המבט הפלסטינית, כפי שאני מבין אותה, לגבי יוזמה זו, תוך השוואה לפתרונות אחרים מוצאים. לגבי פתרון שתי המדינות בנוסחה המוצעת כיום, כגירושים טובים או אנחנו כאן והם שם, אני כמעט בטוח שלא ימצא ולו פלסטיני אחד שהוא תומך בפתרון זה בלב שלם, שכן זו פשרה שבאה ממקום של חולשה והשפלה המקובלת אפוא על ממסד הפוליטי הפלסטיני בעיקר בזכות הכוח הישראלי ולא מכוח הכרה בזכות הישראלית. משכך, אפילו ממצא האקלים הפוליטי והמנהיג שיחתום על הסכם כזה, הוא בכרח יהיה זמני, בלתי יציב, וסביר להניח שהוא יעצים את התסכול הפלסטיני נוכח הגילוי, כי מלחמתם לשחרור לאומי נשאה פרי עבש, מדינה ניחה שאינה ברת קיימה. לגבי פתרון המדינה האחת, הרי שהוא הפתרון האידיאלי, הכמעט אוטופי, אולם מחויבתנו המוסרית והאינטלקטואלית,
לרקום פתרונות שהם חלק מהרפרטואר העולמי הקיים, חייבת, פשוט חייבת, להוביל אותה למסקנה שזהו אינו פתרון ישים בעתיד הנראה לעין, בין השאר ובעיקר בגלל שהוא נוגד שני עקרונות העל המארגנים את היחס בין העמים והמדינות, ריבונות ולאומיות. אל לנו להפוך ארץ מוכה זו לכר לניסיונות פוליטיים מסוכנים, אם כי חובה עלינו לחתור לכך שהפתרון המוצע כאן יהיה תחנת ביניים מקראת, המדינה השוויונית האחת, ולא, אין שום ניגוד באמור כאן. מאידך, רק פתרון הביחד ולחוד שיוזמה זו מציעה יכול בתקופה זו ובעתיד הנראה לעין להיות בסיס להסכמה נרחבת בין הקבוצות הפלסטיניות השונות, הסכמה אמיתית מכוח הכרה בזכות ולא מתוך הכרה במאזן כוחות שבעוכרי הפלסטינים. רק פתרון זה ימנע דילמת זהות והזדהות מסוכנת ומשתקת שעלולה לפגוע בפלסטינים אזרחי ישראל במידה ותקום מדינה פלסטינית לעומתית ועוינת לישראל, והיא סביר להניח תהיה כזו במתכונת המוצעת של הלחוד ולחוד. רק יוזמה זו תמנע את הסיכון הכרוך במלחמת אזרחים בין יהודים, אגב פינוי מתנחלים, מלחמה שקורבנותה הראשונים סביר להניח יהיו הפלסטינים משני צדיו של הקו הירוק. ולצערי אני רחוק מלמצות את היתרונות בפתרון זה, אבל אני מנחש שכבר הבנתם למה אני כאן. שלום, אני יעל, אני מיבנה. אני מרגישה ואני גם יודעת שאין לי ארץ אחרת. אני מבינה וגם מכבדת את זה שיש קבוצה גדולה של אנשים שמרגישים ממש כמוני. אני פה כדי לומר שכל מחיר שייתכן שנשלם על קידומו וקיומו של שלום, וכעין וכאפס לעומת המחיר שאנחנו עלולים לשלם בקיומה של מלחמה. אני פה כדי לתת רוח גבית ליוזמת השלום הזו, מתוך הכרה שהתפקיד שלנו כאזרחים היום הוא לקדם ולתמוך בכל פתרון שמבוסס על שיח ועל כבוד הדדי. קוראים לי מושיק ליכטנשטיין, גדלתי בגולן ואני מתגורר בבאר שבע מזה 10 שנים. כתושב הנגב אני יודע שרק פתרון שמבוסס על הסכמה הדדית וחיים משותפים ושלובים הוא פתרון ריאלי, כי החיים, המציאות, לא ניתנים להפרדה. כציוני נלהב וציר ועידת מפלגת העבודה, אני רואה בהסדרת הסכסוך משימת הדור שלי, שלנו. האמונה שלי היא שהיוזמה והפתרון שהיא מציעה הוא הפתרון הכי ישים, הכי מוסרי והכי מציאותי היום. סבתא שלי עלתה ממרוקו ב-47 ומספרת לי עד היום איך גירשנו את השכנים הערבים במלחמת העצמאות. אני מאמין שכשיהיה סבא אספר לנכדיי איך סיימנו את הסכסוך ועלינו על נתיב להסדרה בהסכמה. ידסה פרומן מגוש עציון. אנחנו מביאים את הגוון הנוסף לתנועה הזאת. אני מרגישה גם בשם כל הדוברים שהכיוון הזה הוא באמת יפתח איזשהו ערוץ של תקווה וחיבור של כל הכוחות. ולא ההפרדה והקצנה כמו שאנחנו רואים אותם עכשיו. אני מאמינה שלמרות שאנחנו רואים שהקצוות מקבלים הרבה כוח היום, יש כבר תנועה מאוד חזקה של חיים שמחפשת את הכוח שיש בחיבור בין הקצוות השונים, ואנחנו בגוש עציון עמלים על זה, אפשר להגיד, יומם ולילה, כדי להתחבר לאוכלוסייה הפלסטינית, לתת להם תקווה, לעזור להם לבטא את הכוח שלהם שהוא כל כך, כל כך חשוב במציאות הזאת שלנו, לא רק לפתרון, אלא לפתרון של הצד שלנו, לתת כוח לנו את הכוח, להרגיש יותר מוסריים ויותר מחוזקים מהחברה הפלסטינית. יש לי המון המון אמון שהחברה הזאת יכולה לצמוח ולהפרות אותנו בחיבור הזה. ואנחנו בעזרת השם נלך ביחד, נעשה את זה ביחד. גדלתי והתחנכתי במשפחה דתית וימנית, וכיום אני מוביל את בית הכנסת ביישוב ובית המדרש בסדרות. התחברתי ליוזמה מתחילתה, בשל ההבנה הרגשית העמוקה שמולדת לא ניתן באמת לחלק. הכיסופים של משפחתי בלוב ובסוריה היו לארץ האבות, האבות שחיו בעיקר ביהודה ושומרון. ניתוק מחברון, שכם, בית לחם הוא ניתוק קשה. כך גם בצד הפלסטיני, מלוד, חיפה, יפו, מג'דל שקדמה לאשקלון ועוד. היוזמה מאפשרת לקדם פתרונות
של רווחים לשני העמים, במקום לחפש הפרדה בכל מחיר. בשבילי האפשרות לחלון למזרח התיכון שיוצר את היוזמה היא אפשרות הכרחית ודרמטית. בוקר טוב, ברוכות וברוכים הבאים לכנס השנתי של יוזמת שתי מדינות מולדת אחת. תודה למברכות ולמברכים שפתחו את הכנס ונתנו הצצה קטנה למגוון האדיר והנפלא של השותפים שלנו. הרב קוק כותב, בן אדם, עלה למעלה עלה, כי כוח עז לך. יש לך כנפי רוח, כנפי נשרים אבירים. אל תכחש בם, פן יכחשו לך. דרוש אותם בן אדם, וימצאו לך מיד. אז בחמש השעות הקרובות נמריא יחד עם שתי רגליים יציבות על הקרקע. ניגע בחזון ובחלום, ניגע גם בפרקטיקה. ואם בפרקטיקה עסקינן, אנא הקפידו להגיע כולם, מי שלא הגיע עדיין, לעמדת ההרשמה, לשלם וגם להוסיף כפי יכולתכם, זו התארגנות של כולנו ועל ידינו. אני מתכבד ונרגש להזמין את מובילי הקבוצה הפלסטינית והקבוצה הישראלית, אוני אלמשני ומרון רפופורט, יתרגם לערבית במהלך היום כולו, אחמד אל ג'אפרי. בבקשה. לפני 4 שנים התאספנו קבוצה של 10 ישראלים ו10 פלסטינים במלון בבית ג'אלה. לא הכרנו אחד את השני, אבל כולנו היינו שותפים לאותה התחושה. המסלול שאנחנו צועדים בו ב-20 השנים האחרונות הגיע למבוי סתום וצריך לחפש נתיב חדש. נתיב שלא בנוי על הפרדה אלא על שותפות, שלא בנוי על פחדים אלא על אמון. נתיב שמכיר בכך שבארץ הזו בין הירדן לים חיים בערבוביה שני עמים ששניהם משוכנעים שזו המולדת שלהם, ומתוך ההכרה הזו צריך לחפש פתרון שמבוסס על שוויון אזרחי מצד אחד ועל זכות ההגדרה עצמית מצד שני. בקיצור, שתי מדינות מולדת אחת. המסע שעשינו מאז לא היה פשוט. גם משום שנגענו בכל המושגים הכי טעונים בסכסוך, שכל צד מבין אותם בדיוק ההפך מהצד השני. מולדת, התנחלויות, זכות שיבה ועוד ועוד. ובכל זאת הלכנו בו. ערכנו מאות מפגשים, הגענו כמעט לכל מקום בארץ, בגליל, בנגב, בירושלים, בהתנחלויות ובתל אביב, וכמובן גם ברמאללה ובית ג'אלה ויריחו. נפגשנו גם עם פוליטיקאים ודיפלומטים בישראל, בפלסטין ובחול. במהלך המסע הזה גיבשנו וחידדנו את הרעיונות שלנו, הם מפורטים גם במסמך 11 הנקודות שכתבנו יחד, וגם בתורה שבעל פה שפיתחנו, שהיא לא קטנה. אבל לא כאן המקום להפריד, להרחיב עליהם. לא כולם הסכימו איתנו כמובן, אבל כמעט בכל מקום הקשיבו לנו, ניהלו איתנו שיחה, ולאט לאט גם הצטרפו אלינו. חלק בהתלהבות גדולה, אחרים עם הערת או הערות הזהרה, לגבי ההתנחלויות, לגבי זכות השיבה, לגבי הגבולות הפתוחים, לגבי הביטחון, פערים הכלכליים, והרבה מאוד נושאים ושאלות שהיוזמה הזו מציבה ולא תמיד פותרת. ובכל זאת הם התחילו לצעוד איתנו. אולי דווקא משום שאנחנו לא מתיימרים לדעת הכל, לתת תשובה לכל שאלה, אלא רק מציבים מסגרת חדשה. מסגרת שאומרת שאם נרצה או לא נרצה, יהודים וערבים יחיו בארץ הזאת, ואין שום ברירה מוסרית או פוליטית, אלא שיחיו בחירות ובשוויון אזרחי וקולקטיבי. ב4 השנים האלה בנינו לנו מסגרת לא קטנה, כמה עשרות פעילים מחויבים מכל צד עם פעילות שטח, חוגי בית, דף פייסבוק, אתר, ארגון שבנוי כולו על מתנדבים אבל הלך והשתכלל. הכנס הוא הוכחה לכוח שצברנו. אבל בשבוע שעבר עם הכתבה בערוץ 2 ועם מאות אלפי הגולשים שהגיעו אלינו, נחשפנו לציבור הרבה יותר רחב. התגובות ששמענו, שאני אישית שמעתי, ריגשו אותנו מאוד. מאנשים פוליטיים ומסתם אנשים מהרחוב. אני לא יודע כמה מהאנשים שהביאו בנו התעניינות קראו את כל המסמכים שלנו, ואם קראו, האם הסכימו עם כל מילה. אני בטוח שלא. אבל גם כאלה שהעירו על נקודה כזאת או אחרת. ואם קראו, אני בטוח שלא. אבל גם כאלה שהעירו על נקודה כזאת או אחרת, והם היו לא מעטים, וגם כאלה
שאמרו שמדובר בחזון תמים של אחרית הימים, והם היו רבים עוד יותר. מכל האנשים האלה נדמה לי ששמעתי קול ברור. אם זה רק אפשרי, העתיד שמציע חזון שתי מדינות מולדת אחת, הוא העתיד שאנחנו מייחלים לו. נכון, אנחנו אנשי חזון, אנחנו מודים באשמה. אבל אנחנו גם משוכנעים שהחזון הזה הוא חזון מעשי, כי הוא בנוי על המציאות שנוצרה פה ב-120 השנים האחרונות, ועל כך של ישראלים ופלסטינים נמאס להילחם אחד בשני. זו בדיוק מטרת הכנס הזה, להביא אתכם לפעול כדי לממש את החזון הזה, לשים לרגע בצד את הציניות ואת הספקנות הטבעית שנוצרה אצל כולנו אחרי כל כך הרבה כישלונות. אני רוצה לדבר לרגע על אוני ועליי. לקח לי זמן לגלות שאנחנו בני אותו גיל, ילידי 1957. גדלנו וחיינו וגידלנו את הילדים שלנו במרחק 80 קילומטר אחד מהשני, אבל בעולמות אחרים. אוני במחנה דהי שבבית לחם ואני בתל אביב. ניסיונות החיים שלנו שונים אם לא הפוכים. אבל בארבע השנים האחרונות אנחנו צועדים יחד, נפגשים כמעט כל שבוע, נוסעים שעות לחוגי בית ברחבי המולדת המשותפת, מדברים שעות על שעות. היו לנו עליות ומורדות, לא כל כך ברמה האישית, אלא משום שכל אחד מאיתנו ישתדל לזכור שהוא מדבר לא רק בשם עצמו, אלא גם בשם הציבור שהוא שייך אליו. ולמרות כל הקשיים הצלחנו לבנות משהו יחד, בלי ארגונים ומפלגות שתמכו בנו, אלא מתוך אמונה שזה העתיד שאנחנו רוצים לילדינו, סליחה על הקלישאה. זה מה שאנחנו מבקשים מכם. אם זה העתיד שאתם שואפים אליו, בואו איתנו, הצטרפו אלינו בפעולה וחשיבה, צאו אל החברה שלכם, אל החברים שלכם, אל השכונה שלכם, אל תיתנו לפחדים לשלוט בנו, אל תיתנו לרעל ההפרדה, להמשיך לטפטף לורידים את הרעל שלו, ולהעמיק עוד יותר את החשדנות והאיבה שקיימים ממילא. הגיע הזמן של סיפור חדש, סיפור של חיים ביחד ושל שותפות, סיפור מציאותי יותר, צודק יותר, הוא תלוי רק בנו. תודה. אני מסור, אני אקון ביניכם. שמח להיות ביניכם. לענייני בין המג'מועה, תאמן באנה, هناك امكانيه حقيقيه لصناعه سلام بين كبوصه שמאמינה שיש אפשרוות אמיתית לעשיית שלום واذا لم يكن هناك من يؤمن بامكانيه السلام فانه كرب الميكروفون عشان يسمعك اكثر اوكي لانه اذا لم يكن بين شعبين مثل هذه المجموعه التي تؤمن بالسلام فان الياس سيعم المنطقه كئم بعمانو لي لو يو كبوصات كاله שמאמינים בשלום הרי הייאוש ישתלט על כל האזור. لهذا باسمي وباسم المجموعه التي امثلها من الفلسطينيين سواء الحاضرين او الذين لم يستطيعوا الحضور اشكركم واتمنى نجاح هذا المؤتمر. لخان باسمي وباسم كل الكبوصه الفلسطينيه اني ميتصق כאלה שיצליחו להגיע וכאלה שלא, אני מודה לכם ומאחל הצלחה לכנס הזה. לא אוריד אנו קרר נפסי כתירן ואחוד פי תפאסיל אל-מובדרה. לא רוצה לדבר ארוכות על פרטי היוזמה. סבק אל-כתיר מנקום סמעני פי מונסבת מוכתלפה תקלם חול הדה אל-מובדוע. שמעתם אותי הרבה מדבר על בהזדמנויות רבות על הנושא הזה. لكني ساتوقف عند نقطتين اساسيتين. אבל אני אתעכב על שתי נקודות עיקריות. لماذا الان لما اخشاب والنقطه الثانيه ما الذي يميز هذه المبادره والنقطه الثانيه ما عسيت الجزمه ذات ميوحدت قد تكون المبادره متاخره اولاي الجزمه ذات بام באיחור. לכן אן תאתי מותאחרן חייר אן לא תאתי אבדן. אבל עדיף לבוא מאוחר מאשר לא לבוא בכלל. אלאן לאנו הטרפן הפלסטיני והישראלי ג'רבו כל החלול. עכשיו
כי שני הצדדים, הישראלי והפלסטיני, ניסו את כל הפתרונות. ג'רבו الحرب لمده 70 سنه او اكثر او اقل. ניסו את המלחמה במשך 70 שנה, יותר, פחות. لم يستطع اي من الطرفين ان يحسم هذا الصراع بالحرب. אף אחד מהצדדים לא הצליח להכריע את העניין הזה במלחמה. ولو جربوا الحرب كمان 70 سنه او 700 سنه لن يحسم هذا الصراع بالحرب. וגם אם ינסו דרך המלחמה עוד 70 שנה או עוד 700 שנה, סכסוך הזה לא יוכרע במלחמה. صحيح ان اسرائيل دوله قويه وتملك طائرات ودبابات كثيره وهي لا تقارن بالطرف الفلسطيني. אמנם ישראל מדינה חזקה ויש לה מטוסים ויש לה ואין להשוות בינה לבין הצד הפלסטיני. وصحيح ان الطرف الفلسطيني ضعيف الى الحد الذي لا يستطيع ان يواجه اسرائيل. ואמנם הצד הפלסטיני חלש עד כדי שהוא לא יכול לעמוד בפני ישראל. لكن القوة الإسرائيلية تنتصر على جيوش وتنتصر على دول ولا تستطيع أن تنتصر على شعب. إلا שהכוח הישראלי יכול לנצח צבאות, יכול לנצח מדינות, אבל אינו יכול לנצח עם. لا يوجد شعب في التاريخ يهزم. אין בהיסטוריה עם שמובס. لدى الشعب الفلسطيني القدرة الهائلة على الصمود بما يوازي القوة الإسرائيلية. יש לעם הפלסטיני יכולת עצומה לעמידה איתנה השווה את הכוח הישראלי. قد نكون قد هزمنا في اكثر من حرب لكننا قادرين على الاستمرار. יכול להיות שהובסנו ביותר ממלחמה אחת, אבל יש לנו את היכולת לנצח. لهذا فالحسم العسكري لا وهم لدى الشعب لدينا انه يمكن ان يحل الصراع. אבל אין לנו אשליה שהכרעה הצבאית היא זו שיכולה לפתור את הסכסוך. هاي طريق تم تجربتها وتم تجربت طريق الدولتين الانفصال. גם דרך המלחמה ניסו וגם דרך ההפרדה פתרון שתי המדינות. 23 سنه من المفاوضات لم تصل الى نتيجه. 23 سنين של مساء ومتان שלא הגיע לשום תוצאה. هذا ليس تعبيرا عن قصور في القيادات فقط. וזה לא בגלל שהמנהיגים לא מתפקדים נכון. ولكنهم لانهم يريدون ان يصنعوا حلا بطريقه خاطئه. الا שבגלל שהם מנסים למצוא פתרון בצורה לא נכונה, פתרון לא נכון. فلهذا كان طبيعي ان يكون الفشل. לכן טבעי היה שהמסע הניסיון הזה יכשל. الان يقدم لنا بعض القاده الاسرائيليين طريقا ثالثا للحل. עכשיו כמה מנהיגים ישראלים מציעים לנו דרך שלישית לפתרון. هو بقاء الوضع كما هو, بقاء الوضع الراهن كما هو. وهو لاشئرة الستاتس كوو כמו שהוא. السؤال, هل يستطيع احد ان يضمن بقاء الوضع كما هو؟ והשאלה, האם מישהו יכול להיות ערב שהמצב יישאר באמת כמו שהוא? لا يستطيع احد ان يوقف تغير الاحداث وتطور الاحداث. اف احد لو يقول لعصور اتجلجلوت الدواريم ويتفتخوت العنيانين. اذا جلست في قطار يسير بسرعه 100 كيلومتر في الساعه تستطيع ان تقول انني جالس ولا اتحرك وكل شيء كما هو. اما تنسع بركبه شنسعت 100 متر 100 كيلومتر لشعه انت يقول لاجد شاتا يوسف لوزاز. ولكن عليك ان تتذكر ان القطار يسير بسرعه 100 كيلومتر. אבל אתה צריך לזכור שהרכבת נוסעת במהירות של 100 קמ"ש. بالتالي لا يوجد زي شيء ثابت. لخن شوم دبر انه يثيب. عندما فشلت كل الحلول وعندما فشلت كل الخيارات كان خيار دولتين في وطن واحد. وكاشر نخشلو كل البترونات وكل الاوبشنات באופציה של שתי מדינות מולדת אחת. جاء هذا الخيار ليفتح الامل للشعبين. האופציה הזאת באה כדי לתת פתח של תקווה לשני עמים. اما الاجابه على السؤال الثاني بماذا نختلف عن المبادرات وعن الحلول الاخرى. והתשובה לשאלה השנייה, מה מייחד אותנו מהשאר היוזמות. نختلف في مسالتين فقط. אנחנו שונים בשני דברים. المساله الاولى ان كل الخيارات الاخرى تريد ان تغير الواقع بالقوه, تغير الواقع. عينيان الرشون
כל הפתרונות האחרים רוצים לשנות את המציאות בכוח. יורידון אני יעמלו פסל, או יעמלו אסואר, או רוצים לעשות הפרדה, גדרות. לכן, الخيار الذي נאומן בהי לא יוגייר الواقع. יתעاطى معه, ולכן יוגייר נظرتنا ותפקירنا اتجاه الواقع. אבל האופציה שלנו לא מנסה לשנות את המציאות, אלא מנסה לשמור על המציאות ולשנות את הצורה בה אנו מסתכלים למציאות. اننا نحاول ان نعمل من التهديدات فرص. אנחנו מנסים ליצור מהאיומים יוזמות. قد يكون واقع التداخل السكاني تهديد للبعض. אולי העניין של הערבוב של האוכלוסייה מהווה איום לגורמים מסוימים. לכנהו ימכן אן יקון פורסה לתטוויר הייזה البلد ולתטוויר הייזה المنطقه. אבל זה יכול להיות הזדמנות לפיתוח האזור הזה ולקדמה. هذا ما نختلف به عن الاخرين. قد تكون القدس المدينه التي يتداخل فيها السكان مشكله لدى البعض. בזה אנחנו שונים מאחרים. חלק מהאנשים רואים שהערבוב של האוכלוסייה בירושלים בעיה גדולה. לכן هاي المدينه المقدسه للثلاث اديان السماويه يصبح فيها التداخل السكاني فرصه لتطويرها ولا تكون محط انظار السياح من كل انحاء العالم مسلمين ومسيحيين ويهود. אבל העיר הקדושה הזאת יכולה להיות מקום שיש בה את שלושת הדתות, מקום שישתלבו בו שלושת האוכלוסיות בשלושת הדתות, ולהיות מקום מטרה לכל התיירים ואנשי הדתיים בעולם. المشكله ليست في الواقع, المشكله في طريقه تعاملنا مع الواقع. הבעיה היא לא במציאות, אלא הבעיה היא באיך אנחנו מסתכלים על המציאות. وبالتالي هذا ما نختلف به عن الاخرين. وبזה אנחנו שונים מאחרים. نختلف بنقطه ثانيه ان مبادرتنا جاءت على اساس العداله النسبيه. ואנחנו שונים בעוד נקודה שהיוזמה שלנו מבוססת על צדק יחסי. לא יוג'ד עדאלה מוטלקה, לעדאלה מוטלקה פי סמא פקט. אין צדק שלם, רק בשמיים, צדק רק בשמיים. יוג'ד עדאלה נסביה, יש צדק יחסי. כפת אל-חלול אל-אוכרה נטלקת מן מיזן אל-קווה לתפרד חל. כל הפתרונות האחרים התבססו על מאזן הכוחות כדי לכפות פתרון. قد ينجحوا بالوصول الى حل على اساس ميزان القوى. يقول لي شو يصلحوا لاجي على بيترون مبوسس على ميزان القوى. لكن انتبهوا, هذا الحل استمراره مرتبط باستمرار ميزان القوى. اذا ما تغير ميزان القوى سينهار. אבל סימו לב, הרי הפתרון הזה יהיה תלוי במאזן הכוחות. אם ישתנה מאזן הכוחות זה יקרוס. هذا ما حصل في المانيا الشرقيه والمانيا الغربيه لما انهار الاتحاد السوفيتي. زي ما شكرى بجرمانيا المזרحيه جرمانيا المعربيه كاشر اتموتت بريطا معصوت. انهار السور بين في برلين. נפלה החומה בברלין. وحل الانفصال سينهار اذا تغير ميزان القوى. وبترون هبريدا يكروس ام يشتني ميزان الكوخوت. وبالتالي نكون عملنا هدنه بين حربين وليس سلام. وكخ نحن بعصم نعسه هدنه بين شتي ملخمات ولو سلام. نحن الان في مبادرتنا نصنع سلاما وليس هدنه بين حربين. بيزما שלנו אנחנו מייצרים שלום ולא הודנה הפסקת אש בין שתי יוזמות. هذا ما يميز مبادرتنا. وبזה היוזמה שלנו שונה. اعتقد ان الفرق بين مؤتمر الاول في القدس والان سنه تقريبا. אני חושב שמאז הכנס הראשון בירושלים ועד היום עברה שנה. لكنها سعني السنه تعني الانتقال من مرحله المبادره كفكره الى المبادره كبرنامج سياسي قادر على صنع السلام. אבל השנה הזאת אומרת המעבר מהיוזמה כרעיון ליוזמה כתוכנית פוליטית שמטרתה להשיג שלום. לא נناقش في هذا المؤتمر المبادره كفكره. אנחנו לא באים בכנס הזה לדון ביוזמה כרעיון. سنناقش ما يجب ان يعمل حتى تصبح هاي طريق سلام حقيقي بين الشعبين. الا نحن هولخيم لدون بما צריך לעשות כדי להפוך את זה לדרך שלום אמיתית בין שני העמים. لا اريد ان اطيل, شكرا لكم واتمنى لمؤتمركم النجاح. تودع الله لكم ومأخيل הצלחה לכנס. כותרת הכנס היום היא מיוזמה לפעולה. קיימנו כבר מאות מפגשים ברחבי הארץ על מנת לשוחח על היוזמה. בחוגי בית, מכינות, ישיבות וקהילות.
שזו אגב הייתה הכרעה אסטרטגית מאוד מאוד משמעותית, כלומר יכולנו ללכת לתקשורת ולחברי כנסת וכולי, והכרענו באמת לעשות את זה מלמטה בסבלנות לעומק, ואנחנו מאוד שמחים על הבחירה הזו. היום אנחנו רוצים כולנו יחד לקחת את העבודה המתוקדקת והעמוקה הזו להשפעה רחבה בחברה הישראלית. בשעה וחצי הקרובות נקיים שלוש שיחות קצרות לעומק היוזמה עם מבט קדימה. אני אזמין בעצם שלוש נשים שיובילו את השיחות האלה, ופשוט אנחנו נעשה את זה ברצף. יש לנו חמש שעות בסך הכל מאוד דחוסות, אז נצטרך ככה לעמוד בזמנים. אז אנחנו נתחיל עם תמר פלדמן בן חנן להנחיית שיחה על התרבות הנפרדת והמשותפת במודל העתידי. אחריה תהיה שיחה עם דליה שיינדלין על הלכי הרוח בציבורים וקהילות בישראל וביטויים בתקשורת, והשיחה האחרונה תהיה שיחה בהנחיית לימור יהודה בנושא המולדת המשותפת. בבקשה. שמי תמר פלדמן בן חנן, אני בחיי היום יום אני מנהלת פעילות בפורום ארגוני השלום, וכאן אני פעילה מאוד נלהבת של שתי מדינות מולדת אחת. יושבים איתי כאן רון כחלילי, יוצר דוקומנטרי, ודוקטור רס, אבו תבורה, סליחה, גיאוגרף פוליטי ומנכ"ל שותף של יוזמות קרן אברהם. שלום, טוב שבאתם. טוב, נתחיל לדבר על תרבות משותפת ונפרדת. עניין התרבות הנפרדת הוא לכאורה, רק לכאורה, הוא יותר ברור לכולנו. בעצם אנחנו היום חיים מציאות של תרבות נפרדת, אנחנו חושבים שאין קשר ואין זיקה, הרבה פעמים אנשים חושבים, אני לא יודעת אם אנחנו חושבים כך, ולכאורה זה דבר ש... סליחה, לכאורה זה דבר שיותר ברור ויותר קל לדמיין. אני אדבר על זה עוד מעט ונדבר גם על המראית עין הזאת. אבל נתחיל, אני רוצה להתחיל לדבר על התרבות המשותפת. בעצם כאן יש אתגר יותר ברור, באמת, נשאלת השאלה האם באמת אפשר לחיות ביחד, האם אפשר לקיים תרבות שהיא משותפת, או במילים אחרות, מה לנו ולהם, מה להם ולנו, מי זה לנו בכלל, מי אנחנו. אני אשמח אם תתחילו, רון, רוצה להתחיל? אוקיי. שאלה משונה קצת ב-2016, לשאול אם יש משהו משותף בין הקבוצות, בין הקבוצה היהודית לבין הקבוצה הפלסטינית, אבל אני חושב שמועדון השלום האקסקלוסיבי, זה שאנחנו מכירים מימים ימימה, אף פעם לא ידע לפתוח את דלתותיו למה שנקרא פשוטי העם, כלומר לא ידע להכניס פנימה את אותם אנשים שיש להם את אותה תרבות משותפת יחד עם הפלסטינים. ועכשיו כשאנחנו שואלים את עצמנו מה זו תרבות משותפת בעצם, אז זה קודם כל שפה. שפת אמי היא ערבית. הוריי נולדו בקהיר, סבי נולד בירושלים, אני בן המקום בדיוק כמו שותפי פה. להבדיל ממועדון השלום, שרוב רובו היה אשכנזי, בורגני, חילוני, עירוני, משכיל, מאמץ סוציו-אקונומי בינוני, פלוס מינוס, בעיקר פלוס, מי שאמור בעצם לעשות את השלום, רגליו הודרו מתוך אותו מועדון אקסקלוסיבי, שגלגל המון כספים וגלגל יוקרה גדולה וגלגל הסתובב בטרקלינים והרים שמפניות וכולי וכולי. וזו הייתה טעותו הגדולה של מועדון השלום. מועדון השלום בעצם שמו יש כבר איזה סלקציה בדלת. זאת אומרת הוא לא פתוח לקהלים חדשים. עכשיו הקהלים החדשים האלה לכאורה במרכאות כפולות ומכופלות, אותם קהלים חדשים אמורים להיות פה, זו התרבות המשותפת שלי ושלו. אני להבין ממועדון השלום אינני זקוק, אני לא צריך להצטדק על כלום, הוריי מפה, סבי מפה, סבתותיי מפה, דורי דורי תוחרונית, אנחנו מפה, אנחנו בני השכונה בדיוק כמו הפלסטינים, ולכן היכולת שלנו לדבר איתם בגובה העיניים ללא התנצלות ובאיזה שיח חדש פחות מדכא, פחות עדנותי, פחות אתה מאיים עליי וכולי וכולי, כי זר תמיד מאיים וזר תמיד מפחיד. היכולת שלנו לנהל איזשהו שיח פוליטי הגון בגובה העיניים הוא הרבה יותר גבוה בעיניי. זאת אומרת יש פה עכשיו מעבר לשפה, שזה באמת השפה והעובדה שאני בן המקום,
יש גם את העניין של התרבות המשותפת, אנחנו יודעים, ההיסטוריה הישראלית לא מספרת את זה, אבל בטח בוודאי לא בבתי ספר, אבל ההיסטוריה הישראלית של המזרח התיכון ושל ארצות ערב איננה מספרת על הדו-קיום היהודי ערבי שהתנהל פה במשך מאות ואלפי שנים אחורנית. אנחנו רגילים לשמוע את הסיפור ההיסטורי רק מפרוץ, מלידתה של הציונות. ומרגע שהציונות הגיעה אכן התקעה טריז בגלגלי הדו-קיום היהודי הערבי. והתחילו פעולות גם יזומות על ידי הציונים הישראלים שהיו פה ושלחו שליחים כדי לעשות בלגן על מנת להביא לפה את אותה עלייה יהודית ערבית. ובעצם אנחנו שוכחים שהתרבות היהודית הערבית איננה יכולה ולא הייתה יכולה לחיות זו בלי זו. כלומר, כשהרמב״ם כותב ביהודית ערבית, או חושב ביהודית ערבית, או מדבר ביהודית ערבית, זו תרבות. זו תרבות שנורא נורא קשה להפריד אותה, והציונות האשכנזית אכן עשתה את הדבר הזה. והציונות האשכנזית גם גרמה להרבה מזרחים לסנוע את הערבי שבתוכם, ולסמן אותו כאויב, ולהגיד, אוקיי, אתה מדבר ערבית, אני כבר לא אדבר ערבית, אני דור שני למשל פה למהגרים מזרחים בישראל, אני כבר לא דובר ערבית. כשמאוני מדבר פה בערבית אני בקושי מבין כמה מילים. כלומר הגשר שיכול היה להיווצר בינינו, הגשר הטבעי שהוא המשך ישיר של אבותיי וסביי וסבתותיי וכולי וכולי, נגדע על ידי אותה ציונות שיצרה לגמרי חיץ בינינו לבינם, ושכנעה אותי ואת אבותיי ואת אמי שהערבים שסביבנו לא רק שהם אויבים, אלא גם זה שגר בתוכנו ומדבר ערבית ואוהב את אום-כולתום ואוכל את זה ושותה את זה ומדבר ככה וגר ככה ורואה סרט כזה ולא סרט אחר והצגה כזו ולא הצגה אחרת, הם אויבים שלנו. זאת אומרת, הגורל שנופל עלינו בעצם אומר לנו, בוא תהרוג את החלק המרכזי, את ה-DNA המשמעותי ביותר של חייך, על מנת להיות חלק מאותה ציונות לבנה, אשכנזית, אירופאית, שמספרת לנו שאנחנו וילה בג'ונגל. וזה כאילו הרעיון. עכשיו כשאומרים תרבות משותפת, אז מעבר לשפה, ומעבר לעובדה שאני לא בא ממקום אפולוגטי ואומר, כן, אני הגעתי מאירופה, והייתה שם שואה, ולכן יש לי את הזכות, וגם לי מגיע בית, וכולי וכולי, מעבר לדבר הזה, אני אין לי אותו, אין לי את הלקסיקון הזה, זה בכלל לא בלקסיקון שלי. אני מפה. להבדיל מכל מובילי מועדון השלום לשעבר, אני מפה, ולכן היכולת שלי להסתכל על שותפי פה מצד שמאל, תרתי משמע, היא הרבה יותר נקייה, היא נקייה מפניות, היא נקייה מהדנות, היא נקייה מאפולוגטיקה, היא נקייה מכל מיני דברים. אני יכול להסתכל עליו, ללמוד את תרבותו, כשהוא מדבר ערבית אני נזכר, יש מתעורר בי איזה זיכרון רדום, כשהוא מדבר על תרבותו מתעורר בי איזה זיכרון רדום, בדיוק כפי שהגעתי למצרים לפני איזה 10 שנים, א', כולם דיברו איתי בערבית, ב', אני פתאום התחלתי לדבר בערבית, כאילו איזה משהו קמאי, ילידי, לא יודע איך לקרוא לזה אפילו, משהו בי התעורר בי, זה כמו שבן אדם מגיע מפולין, מגיע לפולין ורואה שם את ערש אבותיו, בדיוק אותו דבר, איזה זיכרון גנטי עלום שמתעורר פתאום. אני רציתי לספר, להתחיל בסיפור על אבא שלה זכרונו לברכה. ב-2007 הגעתי לרב עובדיה יוסף עד ירושלים, רציתי למחות על נאום הנחשים אם אתם זוכרים, הגעתי אליו ואמרתי לו, ברור צריך לנשק את היד וכל הדברים האלה, אז אמרתי לו, מה אני נשק את יד של נחש, איך יכול להיות, הגיע הנחש. אומר, נתן לי כפה כזאת והתחיל לשיר לי את פריד אל-אטרש, הרב עובדיה יוסף. חברים, אני חושב שבעידן של מדינת הלאום והקונפליקט הישראלי פלסטיני, המרכיב הלאומי של הזהות, ואנחנו בוא נזכור ששני מרכיבים הכי חזקים לזהות זה דת וזה שפה, הועצם כאן אצלנו המרכיב הזהות הלאומית על חשבון הזהות התרבותית. אנחנו כל כך נזכיר, אם מדובר על דת, אז שתי הדתות מונואיסטיות, וגם שתי השפות, שפות עברית וערבית, הן שפות שמיות,
אנחנו כל כך קרובים אחד מהשני, מה עוד? יש לנו היסטוריה משותפת, לא של הרמב״ם וללכת אחורה שהרמב״ם כתב בערבית וכל הדברים האלה. חברים, העובדה שאתם לא יודעים ערבית, אתם מפסידים כל כך, כל כך פשוט. ואני כל כך שמח שרק שבוע שעבר, דווקא תחת השר בנט, עכשיו התקבלה החלטה שהולכים ללמד בכיתה ה'-ו', כן, הערבית, שאחרי 70 שנה אנחנו ניסינו, סליחה שאני עוסק, לוקח קצת קרדיט על זה, יוזמות קרן אברהם, של הפרויקט יסלם, 11 שנה עובדת על הדבר הזה, ובסוף שזה קורה, כל כך שמחים לזה. חברים, אתם לא יודעים כמה אתם מפסידים, כי אם הייתם יודעים ערבית, הנה מדברים על תרבות, שאתם שרים, הוי ארצי מולדתי, אתם בקלי קלות של צ'רניחובסקי, בקלי קלות יכולים to switch לבלאדי, בלאדי, אותו שיר, אתם יודעים שערבים ישירו אותו שיר, כאשר תשירו אדמה אדמתי, אז הערבים ישירו אל ארדי בתתקלם ערבי, ידעים שערבים גם, כי השפה של האדמה הזאת היא ערבית, כך תופסים ערבית, כך שאנחנו שזורים אחד בשני כל כך הרבה. תארו לעצמכם שאנחנו נחשוב על המולדת הזאת כמולדת משותפת, אז הערבי יתחיל לשיר הוי ארצי מולדתי, והיהודי ישיר אדמה אדמתי בעברית, ויראה את זה כדבר מאוד מאוד טבעי. לכן חשוב שנדע ערבית. אני מתאר לעצמי מקום כל כך יפה, החלום שלי על המולדת המשותפת הוא לראות שכולנו דו-לשוניים. היום בדרום טירול, וחלקכם בטח הגיע לדרום טירול באיטליה, לא פקיד אחד, נהג אוטובוס לא התקבל לעבוד בממשלה בלי שידע איטלקית וגרמנית שמה. לא יכול להיות. תראו לעצמכם, בואו נחלום ביחד על ארץ אחרת, ארץ אחרת. ואני חושב שזה אפשרי, הגיע הזמן לצאת מהגטו התרבותי. ישנו גטו, גטו תרבותי. ישנו הפחדה, יש שיח של פחד כאן שלא מוצדק. אני יודע, ואני כאן לא רוצה לדבר על פוליטיקה גבוהה, שאיך פחד נהפך, פחד מנצח, מביא קולות בסופו של דבר ואנשים מנצחים. Ticket to win an election. אני חושב ששיח הפחד והפוליטיקה של ההפחדה מהאחר היא בעוכרנו. צריך לפחד, אני מבין שיש פחד אמיתי, genuine פחד לפעמים, בגלל ההיסטוריה של היהודים, כל הדברים האלה, אבל הגיע הזמן לעשות הסוויץ'. הסיפור הזה שאנחנו חיים במזרח התיכון, במרחב תרבותי ערבי אסלאמי, וחושבים אירופה כל הזמן ואמריקה, זה לא יכול להימשך. המשורר, הסופר הדגול סלמן נטור, זכרנו לברכה, שנפטר לפני כמה חודשים, חודשיים, אמר משהו מאוד במחאה על זה שיהודים לא יודעו עברית, אומר העובדה שיהודים לא יודעים שפת המקום, אומר לי שהרבה יהודים מסתכלים על עצמם כדיירי משנה במקום הזה. אתם חלק מהמולדת הזאת, אתם לא דיירי משנה כאן. אז לכן חשוב לדעת השפה הערבית, ולדעת שפה הערבית לא רק לדעת לדבר עם אנשים. אם תתעמקו, אני בטוח שיש משוררים בינלאומיים כל כך חשובים וצריך ללמוד מהם, ואני גם ללמוד מהם, אבל אי אפשר לתאר את הפלסטיניות שלנו בלי מחמוד דרוויש, בלי סמיח אל-קאסם, וכן תרוויחו מזה לצד ידיעת. אני למשל גדלתי על פרקי אבות חיים נחמן ביאליק, ככה לימדו אותי, למדתי באופן עצמאי על מחמוד דרוויש וסמיח אל-קאסם. הגיע הזמן שכולנו נדע ערבית וננסה להבין את האחר ולקבל ולהכיר ולהוקיר את התרבות השנייה. תודה. בעצם נשאלת השאלה הזו ממש בדקה שתיים לפני שאנחנו עוברים לנושא של תרבות נפרדת. בעצם זה, אתם מדברים על התנאים המקדימים שמאפשרים בכלל את השיתוף, את הזיקה המשותפת, את היחסים אחד עם השני, ואני מנסה לחשוב מה תזמן המסגרת המשותפת, כלומר ברגע שתיכון, המסגרת המשותפת של שתי תרבויות שיש להן תרבות נפרדת ונחיות בשיתוף, בעצם יש שינוי במאזן הכוחות
בתוך החברה הישראלית כמובן, מתוך החברה הפלסטינית, והחברה הישראלית שצריך לשים לב שיש כאן, כמו שציינת, יש אשכנזים, יש מזרחים, יש אנשים מסורתיים ואנשים חילונים, יש ערבי ישראל, פלסטינים תושבי ישראל, ובעצם אני יכולה להעלות בדעתי, שהמסגרת המשותפת תשנה את המאזן הזה, כבר לא יהיו אויבים, האויבות הזאת, הפחד הזה, מייצר את ההפרדה, מייצר את ההדחקה, את ההדרה של אוכלוסיות שמזכירות ערביות, כמו שציינת, ובעצם המסגרת החדשה היא מייצרת שינוי, ואני אשמח אם תוכלו להתייחס לשינוי שיכול להיות גם מצד האופטימי ואולי גם מהצד של האתגר, כלומר מה יכול להקשות. יש איזו קלישה בקרב אקטיביסטים מזרחים שאומרת שאם יש משהו שמאיים על הציונות הלבנה זה חיבור מזרחי פלסטיני, שזה סוף העולם מבחינת המדינה הציונית. שהחיבור הפלסטיני המזרחי בעצם מייתר את האחרים, כמובן שזה לא נכון וכולי וכולי, אבל יש איזשהו סוג של גרעין של אמת בתוך הדבר הזה. אני חושב שיוזמה כמו היוזמה, אין לי איך לקרוא לה, אלא מוסרית, זו היוזמה המוסרית ביותר שאני מכיר, כל היוזמות האחרות, כולל שתי מדינות לשני עמים, שכמובן לא נגד, אני רק חושב שזה צעד אחד בתוך שרשרת השלבים, אבל אני חושב שהיוזמה הזאת באמת היא יוזמה מוסרית, אבל היא גם, היא עלולה, היא יכולה, היא עשויה, גם לשנות את מאזן הכוחות הפנים ישראלי, במובן הזה שהיא מייצרת איזה סוג של יתרון לאוכלוסייה המזרחית. אני יודע שהאוכלוסייה המזרחית מצוירת בעיקר על ידי אותו שמאל, שמאל לבן, כמו שאני קורא לו, שאני רואה אותו פה גם. זאת אומרת, אני לא רואה את בני השכונה שלי פה. וזה כבר בעיה, זאת אומרת, מבחינתי לפחות זה בעיה, אני מרגיש פחות סולידרי, אני מרגיש יותר זר, אני מרגיש יותר מנוכר, למרות היוזמה, למרות שאני כאילו סותם את האב ומגיע. אבל אני חושב שיכולה לייצר איזשהו סוג של, איזה סוג של יתרון למזרחים, במובן הזה לא ברמה של הקלישאה שמזרחים יכולים לעשות שלום על צלחת של חומוס בדמשק. לא, לא במובן הזה, אלא במובן העמוק של המילה, במובן שזה משחרר איזשהו שד, כי אם הערבי בתוך הדו-קיום הזה, הערבי מקבל נפח משמעותי, ולפחות שווה לנפח שמקבל היהודי או הישראלי, אני חושב שברגע הזה בעצם נוצר יתרון מובנה למזרחי בתוך השיח. זאת אומרת, המזרחי רק צריך, את יודעת, המזרחיות לא, ערביות שבך לא מתה, זה כמו קומוניזם, המזרחיות לא מתה, היא רק מתעלפת, שים לה כוס מים בפרצוף והיא מתעוררת שוב. אמרתי, יש איזה זיכרון גנטי עמום בתוך כל אחד מאיתנו, ואני חושב שהאפשרות לייצר מדינה שוויונית בין יהודים לבין ערבים, שזה טוען כולה שלי היא, וזה טוען כולה שלי, והיוזמה באה ואומרת, כן, שניכם צודקים, ואפשר לקיים את שני הדברים האלה בו זמנית, אני חושב שבאותו רגע נוצר יתרון מובנה חזק מאוד ברור למחנה המזרחי, שאני יודע שעכשיו מצויר כשונא ערבים, כזולל ערבים, כמוות לערבים, כזה שמתעטף בדגלי ישראל ויוצא לכיכר העיר ואומר מוות לערבים, מוות לערבים, שלי זה נראה תמיד איזה קריאה פטריוטית חלולה או ניסיון להגיד אני פטריוטי לא פחות מכם, אני ישראלי לא פחות מכם, ולאו דווקא איזה תוכנית סדורה ומאורגנת איך להרוג ערבים. טוב, אני חושב שבמולדת המשותפת אף אחד לא, במרחב הזה אף אחד לא יכול לנכס את התרבות, כל תרבות לעצמו, המרחב הזה יהיה משותף, תרבות תהיה, אני בטוח, מפרה, אנחנו יכולים לפרות אחד מהשני. כאן הדגש אולי נשמע חברי על העניין המזרחי, אבל יש מקום לכולם, אתם יודעים מה, בעידן הגלובליזציה אי אפשר לפסוח על שום תרבות, אם זה מזרחית, אם זה אשכנזית, אם זה, אבל גם יש אתגרים, האמת שיש אתגרים, נראה איך זה יעבוד, אבל העיקרון שאני אני משתתף עם מרק חלילי שצריך את השוויון, שוויון אם אנחנו מדברים על תוך מדינת ישראל, שוויון במשאבים התרבותיים, חלוקה משאבית צודקת לערבים ויהודים, למזרחיים ולאשכנזים ולכולם. אתם יודעים שזה לא קיים עכשיו, אתם יודעים את זה טוב מאוד, אבל יש גם אתגרים אחרים. אני לא עכשיו לא אלאה אתכם, אספר לכם על הדרה של לפעמים של קבוצות בתוך החברה הערבית. למה, כמה אתם יודעים על
התרבות או שהשוני הבדואי על הדחייה. בצפון, אצל הערבים בצפון בגליל צוחקים על הבדואים כשהם עושים דחייה. למה? אני לא מבין למה, אוקיי? לא, חייתי בנגב כל כך הרבה שנים ואני אוהב את הדחייה הזאת של הבדואים. בקיצור, אני חושב שיש בעיות פנים לאומיות שצריך לטפל בהם, וגם פנים לאומיות בתוך הערבים וצריך גם לטפל בהם, אבל בואו נקבל את העיקרון ששנינו צריכים ללמוד וללמוד על האחר, לקבל את האחר, אוקיי? וממש מסט, כי אנחנו לא נוכל לחיות במולדת אחד משותפת בלי להכיר ולהוקיר, אוקיי? ולהעריך מאוד את התרבות של האחר. תכננתי לדבר קודם על התרבות המשותפת ואז על הנפרדת, ובאופן מוזר בסוף התרבבו הכל ביחד, כלומר הרבה דיברנו גם פנימה על תוך החברה הישראלית, ופחות דיברנו בעצם על החיבור שאיתנו, שאיתנו הצד הישראלי עם הצד הפלסטיני. נשאר לי רק סך הכל 5 דקות לדבר על הכל ביחד, גם על הנקודה שלא, הייתי רוצה שנעמיק בה עוד קצת, על האתגרים וההזדמנויות שבתוך החיבור עם הצד הפלסטיני, ודבר אחרון, לדבר גם על משהו שגם יושב בתוך הלב של היוזמה, שזה הכבוד לתרבות הנפרדת של כל עם, לצרכים של כל עם, לא עם, סליחה, כי יש כאן, גם זה מורבב כמובן, אלא לצד הישראלי, למדינה הישראלית, למדינה הפלסטינית. בעצם בעניין של התרבות הנפרדת, יש גם עניין חשוב גם לתת מקום וכבוד ואפשרות ואמצעים, לייצר את הנפרדות הזאת בדרכים שמכבדות ולא בדרכים שמדירות, כמו שאנחנו מכירים היום. אז אחד מהשניים, אני אשמח ששני הדברים יעלו ב5 דקות האחרונות שלנו. הרבה שנים, אני זוכר ככה, בשנות ה-80 בעיקר, היה מה שנקרא מועדון הדוקי, ככה קראו לו בדוקיום, היה איזה מין סוג של לק כזה כלפי הדבר הזה, והיה איזה גל אופנתי כזה, שכולם קראו לו דוקיום, ואנחנו ככה בחבר קראנו דוקי, כי היה איזה משהו פתטי בכל הדבר הזה, כי היה אנשים היו משוכנעים שבדואט של 3 דקות של דץ ודצה ששרים מילה שורה בעברית ושורה בערבית אפשר לייצר תרבות משותפת, וזה לא עובד ככה. תרבות משותפת, אני חושב, כמו התרבות היהודית ערבית שעליה דיברתי לפניכם בתחילת דבריי, תרבות משותפת לא יכולה להיחפות הר כגיגית על שני ציבורים. תרבות משותפת צומחת מלמטה, אני לא מאמין באיזה סוג של כפייה מלמעלה, עכשיו אנחנו נלמד ערבית ומכיתה ה' או מכיתה א' או מהגן או מהגנון ועכשיו הכל יהיה סבבה וכולנו ויהיה שלום בארץ וכולנו נדבר מילה בערבית ומילה בערבית ונהיה פיוז'ן לגמרי. זה לא עובד ככה. הדבר נכון שממסד יכול לסלול דרך, להעיר דרך, לייצר איזה סוג של לגיטימציה, אבל הדבר הזה צריך לצמוח מלמטה, ולצמוח מלמטה זה אומר שהפעילות של היוזמה הזאת היא שבעיני היוזמה הריאלית והאפשרית היחידה כרגע מבין שלל היוזמות שאנחנו שומעים הלוך ושוב. אני חושב שהיוזמה הזאת, אם היא לא רוצה להישאר במגדל השן, ואם היא לא רוצה להישאר בגני התערוכה באולם ממוזג עם קומץ אנשים שזזים מכנס לכנס וליבה מלא טוב, כמובן אין לי רבע טענה כלפי הדבר הזה, אבל אם אנחנו רוצים שאותו קהל שאמור ליישם או לייצר את הדבר הזה ולהביא לרוב מוחלט שיהפוך את הקערה הפוליטית על פיה, אנחנו חייבים באיזשהו שלב, כמו שאמרה הגברת גילה אלמגור, ואני מדגיש את המילה גברת, לחטט את רגלינו. אנחנו צריכים לחטט את רגלינו לפריפריה במובן לא מטאפורי, אלא במובן העמוק והפיזי ביותר שאפשר לעלות על הדעת. כלומר, ממש ללכת ולשכנע את אותו צל ואת אותן עריות ואת אותם נמרים, לשכנע אותם שהם פועלים מול עצמם. הם לא פועלים מול הפלסטיני. הפלסטיני לא נחלש עקב הדברים האלה. הפלסטיני רק מתעצם נגד מול הדבר הזה. עכשיו, אין לי בעיה מול ההתעצמות הפלסטינית, השאלה מה קורה למזרחי בתוך המשוואה הזאת. ואני חושב שרק כשאנחנו נגיע לאותו, לא באיזה עימות פרונטלי מטופש מתנשא עדנותי, אלא במובן שמסביר לו ברחל ביתך הקטנה, אתה מפסיד את עצמך, את עצמך, את התרבות שלך, כן, אתה מפסיד את עצמך, את שפתך, את אמך. ברגע שאתה אומר מוות לערבים, אתה אומר מוות לאמא שלך. זה המשחק, זו המשוואה.
זה לא איזה מין קלישאה באוויר שהימין ההתנחלותי, הציונות הדתית יכולה להתעלות בו ולהגיד וואלה מצטרפים אלינו עוד ועוד אנשים. זה לא בא מהמקום הזה, זה בא ממקום חלש, זה לא בא ממקום הבדאי חזק, הבדאי ריק, הבדאי של נייר, זה קשקוש. ולכן אנחנו צריכים להגיע, לא להיבהל מהדבר הזה, ולא לסמן אותם עוד יותר ולהדיר אותם מחוץ למחנה, ולשים אותם מאחורי גדרות ולהגיד אוקיי, אלה פרסונה נון גרטה, איתם אנחנו, אין לנו שיג ושיח. עם אנשים כאלה אנחנו לא מדברים, אנחנו עושים להם הייד, אנחנו עושים להם בלוג בפייסבוק, ויאללה, שלום על ישראל, אנחנו שוב מגיעים לגני התערוכה ומסתופפים בחברת עצמנו. זה לא עובד ככה. אם אנחנו רוצים שהיוזמה המדהימה הזאת תצליח, אנחנו חייבים להגיע כן לאותם אנשים, לאותם מתנחלים, לאותם מזרחים, לאותם חרדים, לאותם נשים, לאותם להט"בים, אנחנו צריכים להגיע לכל האנשים האלה, ולא להישאר במקום הצודק והמקסים שלנו. זה מחזיר אותי לאינטגרציה ולכור ההיתוך וכל המושגים המזעזעים האלה. אני בעד שכל אחד יחיה את חייו, יאמין את אמונתו, אבל ידע שהאמונה שלו לא מאיימת על האמונה שלי, אלא רק מעצימה אותה, כי בלי הנגטיב שלו אין לי את הפוזיטיב שלי בכלל. טוב חברים, אני חושב שבאחד העקרונות של היוזמה שלנו שאנחנו מדברים על שתי מדינות עצמאיות וריבוניות, כשאנחנו אומרים את זה ברור שהמדינה, כל מדינה כזכות, כביטוי לזכות הגדרה עצמית של העמים, כך שאין שום דבר לא יאיים על השפה העברית ולא על הדת היהודית ולא על התרבות הישראלית עברית יהודית, תקראו לה איך שאתם רוצים. הנפרדות הולכת להיות קיימת, אבל אנחנו יכולים להפרות אחד מהשני. תסתכלו עליי, אני מדבר על עצמי יותר מדי היום, תהיו כמוני. אתם יודעים מה, אני שכל הזמן אומר מדינתי נלחמת בעמי ועמי נלחם במדינתי, אני חצי עזתי, כל ההורים שלי מצד האמא שלי, הקרובי המשפחה מצד האמא שלי חיים במחנות הפליטים של ג'באליה ודעת ובעזה, ומצבם עכשיו לא ידבר עליו, על מה שקורה שם. אבל אתם יודעים מה, אני כל כך מתחבר על כל אלה לנעמי שמר. אתם תצחקו, קחו את המילים, ואני לא שכח את התקווה אפילו, עד כדי כך, כי אני ביילינגואל, כי אני, אתם יודעים מה, אני יכול ליהנות ממקלובה וגם מממליגה, תאמינו לי, אני יודע דבקה והורה, אני יודע פרקי אבות, ואני יודע, בואו, זה הדבר, צריך לא רק להכיר אלא to practice התרבות האחרת, ואני אדם פלסטיני גאה, תאמינו לי, שום דבר לא חסר בפלסטיניות שלי, מה שכן צריך להוציא כמה שאפשר, אם אפשר, פוליטיקה מהתרבות. אנחנו עושים פוליטיזציה של התרבות, כל דבר פוליטי וכל דבר מאיים. אני בטוח שאם נחלום ביחד לסיים את הקונפליקט, ותסתכלו עליי, תראו שאתם רוצים להיות, שאני אהיה שכן שלכם, שתאכלו אותי ותרקדו אותי, כך שתרבויות רק מפרות ולא מאיימות אחד על השני, ואפשר. אני רוצה להזמין את נועם שזף, שותף, חבר, עיתונאי מהשואה הראשונה, ולא דנה וייס. אני מורה להתנצל על כך שדנה וייס לא באה, אבל אני לא חושבת שאני מתנצלת, כי אנחנו באמת זכות שנועם פה, אנחנו גם שותפים, בעצם נועם הוביל להקמת 972 מגזין, פרסום קצר, למי שלא מכיר, אתם מוזמנים לקרוא. ואני מזמינה גם אלישיב רייכנר, הוא פה איפשהו, כן? עיתונאי ממקור ראשון ומעריב, אני רוצה להגיד שהשקעתי חלק מהבוקר, מאחר, אנרג'י, כן, למרות שלא הספקנו לדבר אתמול, אז השקעתי חלק מהבוקר לקרוא את הכתבות, ואני מציע לכולם, כי אתה סוקר באמת באופן מאוד מגוון ורחב. למי שלא מכיר, שמי דליה שנדלן, אני חוקרת דעת הקהל ויועצת פוליטית בישראל, גם אקדמית, תודה רבה. שיניתי את השאלות שאני רוצה לשאול כבר הרבה פעמים, כי יש מגוון, אז ננסה, אני אבקש מכולם, זה פה רגיש, טיפה לקצר, כדי שנוכל להספיק הרבה שאלות. אני אתחיל בכך, אני אישית מתמקדת וחוקרת הרבה פעמים את הנושא של הקשר המשולש הזה בין התקשורת, פוליטיקה והציבור. זה סוג של משולש ששלושת הרבדים נזונים מאחד לשני. ואני חושבת שהתפקיד של התקשורת, בעיקר אנחנו כולנו יודעים שתקשורת
היא אחד הגורמים שמעצב את את התודעה שלנו. אבל אני חושבת שמה שאנחנו לא תמיד שמים לב, זה איזה מושגים, המשגות, נרטיבים אפשר להגיד, התקשורת מחזקת מבלי להיות מודעת לכך, כך שהמושגים וההמשגות האלה נהיו שקופים לנו, ואנחנו לא זוכרים תמיד לצאת החוצה ולבקר אותם. ואני הייתי רוצה לשאול, טוב, יש לי גם שאלות ייחודיות לכל אחד, אבל אני אתחיל בכמה שאלות כלליות לכולם, ונראה איך אנחנו עושים. הייתי רוצה לשאול, איזה מהמושגים יכול להיות שקופים לנו, אבל התקשורת חוזרת עליהם כל הזמן, ואנחנו כבר לא מבינים שאנחנו צורים בסוג של נרטיבים שמחזקים כיווני מחשבה והנחות בסיסיות שיקשו על שינוי תודעה שנדרש על מנת לקבל תפיסה של היוזמה שלנו. כלומר, אני אנסה לפרט. יש די הנחה בסיסית בחברה הישראלית שצריך הפרדה איכשהו, מתישהו, זה עדיף. הפרדה, בין אם זה הפרדה של שתי מדינות, או בין אם זה הפרדה נקודתית. ואולי אנחנו חוזרים על זה באופן כללי בכל הנרטיבים שלנו מבלי לשים לב. איך ניתן את זה לשנות? איך ניתן לצאת החוצה ולהבין, מבלי להיות מודעת לכך, איך התקשורת חוזרת על דברים, ואולי יש דברים אחרים? אני חושב שהדבר העיקרי שהיוזמה תופסת והדיון הציבורי בישראל עדיין רחוק מאוד מלתפוס, זה באמת את המושג של, שזאת יחידה אחת, זה מרחב אחד, הקו הירוק נעלם מזמן, אנחנו, אם נסתכל על זה במובן הכי גיאוגרפי, אז יש פה בין הים לירדן אוכלוסייה שהיא פחות או יותר שווה בגודל, היא מעורבבת לחלוטין, והרוב המספרי של הפלסטינים ביהודה ושומרון הוא לא כזה שונה מהיחסים המספריים במקומות אחרים, בגליל המערבי או בנגב שיש שני שליש שליש, בירושלים שיש שני שליש שליש, אפשר אפילו להגיד שמישור החוף הוא אזור עם שני מרחבים מטרופולינים של 2 מיליון איש, בעזה ובתל אביב, במרחק שהוא 60 קילומטר, אם היינו בארצות הברית, בין בולטימור לוושינגטון יש פחות, אז אין בציבור הישראלי יושבת לנו על הראש איזה מין קונסטרוקציה תיאורטית, שאנחנו משוכנעים שהיא נכונה ואין לה הרבה אחיזה במציאות, ומתוכה נתפסת הרבה התנהגות פוליטית שלדעתי כבר רצה באוטומט בשני המחנות. למשל, כשבנט ושולי מעלה מדברים על החלת החוק הישראלי בשטחים, אני תומך. עכשיו, אני לא רואה בזה כסיפוח בדלת האחורית. אני שופט למשל את הנקודה מכיוון של זכויות, זכויות היהודים וזכויות הפלסטינים, ואני בשאיפה של להגביר את הזכויות של כולם במרחב הזה. אז ברור שאולי בנט לא בא לזה מאותה מוטיבציה שלי, אבל אני רואה, אולי יש פה איזה חרך בדלת שאני יכול להתקדם איתו. אני חושב שהכוח הגדול של היוזמה והמשיכה של היוזמה מבחינתי, היא שתופסת שתי אמיתות גדולות. אחת, זה שהמרחב הוא משותף לחלוטין, ושתיים, וזה משהו שאני הייתי מעורב בכמה יוזמות חשיבה על המדינה האחת, שתיים, שכל היוזמות האחרות של המדינה אחת דווקא, שכן תופסות את המרחב המשותף, מחמיצות את הרצון המאוד חזק של שני העמים לביטוי לאומי חזק. ואני אולי יכול להיות שמאלני בתל אביב שמגדיר את עצמי פוסט-לאומי או משהו כזה, אבל אני חי בתוך עם שרוצה את זה. והיוזמה תופסת את שתי האמיתות האלה ונותנת להם מענה, ובעיניי זה הכוח שלה. אני לא נמצא במקום של היוזמה, אבל אולי תתפלו, אבל כל מה שנועה אמר די מוסכם עליי. לא ראיתי משהו חוץ מהמשפט אולי האחרון שממקם אותו במקום מסוים. מבחינת כל מה שהוא אמר קודם, אני די מסכים. אני חושב שיש איזשהו דיבור כבר הרבה שנים על מציאות של הפרדה שהיא לא רלוונטית למציאות בשטח, ולתקשורת בהחלט יש חלק משמעותי בקיבוע הדיבור על הפרדה, ואנשים לא מכירים את המציאות, אנשים לא מכירים את המציאות, זאת אומרת שהם לא מבינים, ואני מדבר עכשיו מכל המחנות, הם לא מבינים שאם נשתמש במושגי אנחנו והם, שתמיד משתמשים בסיסמאות במושג ההפרדה, אז אנחנו כאן והם כאן, וזה לא הולך להשתנות, ואני חושב שדווקא בציבור שאני נדרש לייצג פה, של קורא מקור ראשון נגיד ככה, אני חושב שיש הרבה פעמים יותר הבנה אפילו למציאות הזאת, שאנחנו כאן וכולם כאן, וזה לא הולך להשתנות. כי חלק גדול מהאנשים הם חיים במקומות שהם מבינים שזה משהו שהוא מציאות שאי אפשר להעלים אותה מאחורי חומות וגדרות. ואותו כנ"ל גם הקוראים שלי, אני חייב להגיד רק
אני מקם את עצמי, מבחינה קודם כל גיאוגרפית, אני מ-93 נמצא בירוחם, אני גדלתי בגוש עציון, נולדתי בגוש עציון, רוב הילדות שלי עברה בגוש עציון, אבל אני כבר משנת 93 בירוחם, וכשבאים אליי, כשבאות קבוצות של מתנחלים נגיד, קבוצות של מתנחלים לירוחם, בעיקר נוער שבאמת לא מכיר, אז אתה פתאום רואה שהם פוגשים בדואים, הם פוגשים את האזרחים הבדואים בנגב, ומדברים, הם ממש בטוחים שיש להם אותו מעמד כמו של פלסטינאים ביהודה ושומרון, הם לא מבדילים בכלל, והם לא יודעים מי אזרח ישראלי, מי לא אזרח ישראלי, יש בורות מאוד גדולה, והם לא מכירים את המציאות, ובמובן הזה אני שוב, אני מאוד מזדהה עם העניין הזה שצריך להכיר במרחב אחד, במובן הזה של יש פה מציאות, היא לא עומדת להשתנות, אנשים, אני חושב, גם הציבור שאני, שוב, נדרש לייצג פה, מכירים, ולא, אני חושב שרובם המוחלט גם לא רוצים להזיז אף אחד ממקומו, ואף אחד, זה גם ציבור המתנחלים וגם את הציבור הערבי. הדיבורים על טרנספר לצורך העניין, הם לא נראה לי רלוונטיים היום, גם בציבור הימני כסוג של פתרון, ומבינים את זה. ואולי נגיע לזה בהמשך השאלות, אבל גם הציבור הזה יש לו איזו מבוכה מסוימת, והוא עצמו לא סגור על הפתרון שהוא מציע, ומי שקצת בקיא בניואנסים וקורא יודע שאין אחידות דעים בהקשר הזה. יש דיונים על כל מיני פתרונות, ודווקא בגלל זה אני חושב שיוזמה כזאת, ששוב, אני לא נמצא שם כרגע, אבל היא מרעננת במובן הזה שיש בה מרכיבים דומים להצעות ששומעים מימין, בהחלט. אין אף חברה שבאמת מונוליטית, חברות הטרוגניות, חברות מגוונות, אי אפשר לדבר בשם ישראלים, אי אפשר לדבר בשם פלסטינים, כאשר בפועל יש מגוון דעות בתוכם, ואחת הסיבות שיש מגוון דעות, ואפילו חלוקי דעות, ואפילו פילוגים מאוד עמוקים, היא בגלל שכל אחד קורא את הסיפור שהוא רוצה לקרוא, שהיא רוצה לקרוא, מעיתונאות שונים. אז בואו נתמקד קצת. נועם, איך אתה רואה, ואני פשוט שאל, זה מותם לכל אחד, איך אתה רואה את התקשורת היותר שמאלית, מתייחסת ל... יוזמה כזאת בצורה שיכולה לעודד או להקשות על קבלת יוזמה כזו וכנל, ובקשר לציבור היותר דתי, האם יש נרטיבים או שוב נושאים, אני למשל קוראת לפעמים את העיתונאות היותר ימנית דתית, ואני רואה הרבה דיבור ריבונות וסיפוח לאחרונה, זה נחשב עכשיו לגיטימי. האם יש דברים שיכולים לעודד או להקשות ספציפית מחד הקהלים של כל אחד מכם? אני אגיד משהו כללי וטריוויאלי, אנחנו חיים בתקופה של פרגמנטציה של התקשורת, של התפלגות, שבה כל אחד צורך את העיתון שהוא יודע מה יגיד לו. אני חלק מהחטא הכללי הזה, ואני חושב עליו הרבה, על היכולת לקיים חברה לאומית שבה כל אחד צורך נרטיב מאוד מאוד מסוים, וזה דבר שעומד בסימן שאלה בכל העולם, לא רק בישראל, אבל במיוחד בחברות רב תרבותיות ורב אתניות כמו בישראל, אז זה חידה שאנחנו עוד לא יודעים. עכשיו, במחנה שאני בא ממנו, בשמאל, האתגרים, השמאל היום, ואני מדבר אפילו השמאל הרך מאוד, השמאל ציוני, חי בתחושה של מצור, זה הכוח המגייס העיקרי שלו, תחושה של איום, תחושה שהוא המפסיד במלחמת התרבות הישראלית, שמתבצעת הדרה שיטתית שלו מהמוסדות הישראלים, על ידי הקואליציה של הרוויזיוניסטים, המתנחלים, המזרחים והדתיים, מה שנקרא קואליציית הדפוקים בשנות ה-90, ושאני חושב שהשינוי, שהייתה החמרה מאוד גדולה אחרי השיח של הבחירות האחרונות, שהובילה למוביליזציה גדולה גם בשמאל. כלומר היום, אז אני מזהה הרבה יותר נכונות להיאבק בימין בתוך השמאל. עכשיו מבחינתי במקומות מסוימים זה יתרון, כי אני גם מרגיש את האיום מהימין על היכולת שלי לקיים את אורח החיים שאני רוצה, אבל זה גם חיסרון בטווח הארוך ליכולת לקיים חברה, וברמה המופשטת יותר אני גם לא מערער על הזכות של הימין לתפוס מקום בתוך החברה הישראלית באמצעים דמוקרטיים, אני מערער על הנרטיב שלו בנושא הכיבוש, וזה הבדל גדול, אבל אני חושב ש... מאוד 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 קשה לשווק היום קואליציה
גם עם הפלסטינים וגם עם המתנחלים בשמאל. השמאל חי בתחותה של מצור, והמצור מזין אותו, נותן לו כוח. היום אם תראו פוליטיקאים שמצליחים בשמאל ופוליטיקאים שלא מצליחים, הדפוסים השתנו, ופוליטיקאים שמייצרים תחושה שהם עומדים מול הימין ושהם אגרסיביים הם בעלייה, ופוליטיקאים שהם מרגישים שהם שיתו. לדעתי אין לנו ממשלת אחדות היום, לא בגלל שהפוליטיקאים לא רוצים, אלא בגלל שהציבורים לא רוצים, בשני הצדדים, בימין ובשמאל, לא רוצים לשבת ביחד. ואני רק אגיד שבסוף זה האתגר הגדול של היוזמה הזאת. היוזמה הזאת שמה על השולחן, משהו שהוא מאוד מאחד, מאוד זה, שבסופו של דבר כל אחד יכול להגיד כן אני חותם, אבל הרוב יגידו אבל אני גם לא מאמין שזה יקרה. והאתגר שלנו הוא לייצר משהו שאני לא חושב שיקרה מחר בבוקר, אלא שברגע שתיווצר פה הזדמנות פוליטית, הדבר הזה יהיה על השולחן. שתיווצר הזדמנות פוליטית מול הפלסטינים, ושתיווצר לשמאל הזדמנות פוליטית מול המתנחלים, ושתיווצר הרגע הנכון, אז על השולחן יהיה זה ולא עוד התנתקות. זה האתגר שלנו. אני רוצה להגיד איזושהי הנחה שיכול להיות שיחלקו עליי, אבל שאני חושב עליה גם על הקוראים וגם על הכותבים בעיתון שלי, עיתון מקור ראשון, כל הסוגיה המדינית, אני מרגיש שכל ההתייחסות אבל בכלל הסוגיה הפלסטינית, הכתיבה והרגשות הם לא באים ממקום, וזה אולי ישמע לחלק לא אמין, אבל אני באמת לגמרי שם בהקשר הזה, הם לא באים ממקום של לא של שנאה ולא של גזענות. יש חוסר אמון בוודאי, יש פחד, מושג שעלה פה קודם, בוודאי. אני חושב שהוא גם מתבסס על ה-30 שנים האחרונות. אני זוכר באמת כילד את השנים לפני האינטיפאדה הראשונה, שהיינו נכנסים לבית לחם ומטיילים בבית פג'אר, זאת אומרת, אני זוכר מציאות אחרת, וה-30 שנה האחרונות באמת גרמו להרבה יותר חוסר אמון, ולא נכנס עכשיו באמת לשאלת הזכויות, שהיא שאלה משמעותית, כן? חוסר אמון ופחד, אבל לא שנאה ולא גזענות. זה שבשוליים יש תופעות כאלה והן קיימות, אני לא מתכחש להן, הן לא נמצאות לפי מיטב היכרותי במיינסטרים, לא של הקוראים שלי בעיתון ולא של הכותבים, של עמיתי לעיתון, ואפשר לראות, אני חושב שאפשר, מי שרוצה יכול לקחת את הכותבים ולקרוא את הדברים ולנסות לזהות שם את הסימנים האלה ששומעים אותם ורואים אותם בחברה, אבל הם לא נמצאים באליטה ובהובלה של הציבור הזה. אני חושב שיש היום פתיחות באופן כללי גם בציבור הימני והדתי-לאומי שהוא גדל לשמוע קולות, אני לא אומר שלהסכים, אבל לשמוע קולות, להביא קולות. יש מניעות שהרבה פעמים קשורות למשהו מאוד סוציולוגי, אני אגיד את זה במקום האישי שאני נמצא, אני כותב בעיתון לא על נושאים מדיניים, אני אמרתי את זה מראש גם שהזמינו אותי, ומי שקורא אותי יודע, אני כותב על הנגב, אני כותב על פריפריה, אני כותב, משתדל לכתוב לא מעט על החברה הבדואית, שאני חושב שזו סוגיה שלא עוסקים בה מספיק, ושהיא חייבת להיות על השולחן, וחייבים למצוא פתרון לסוגיית ההתיישבות הבדואית, ולהשקיע בציבור הזה. אגב, אני אגיד בסוגריים, למשל מחר מפרסם איזושהי כתבה על פרויקט מדהים שנקרא כוכבי המדבר, פרויקט מנהיגות של צעירים בחברה הזאת, שהם באמת בונים את עצמם כמנהיגים לחברה הזאת לשנים הבאות. אבל אני אומר, למה אני מספר את זה? כי אף אחד לא מגביל אותי לכתוב, וגם לא את עמיתי מהצפון על ערביי ישראל, ולהפך, מודדים אותנו לכתוב על זה. אבל אז למה בכל זאת השיח המדיני והימני והמתנחלי שולט? בגלל שקודם כל סוציולוגית, 90% כמעט מהכותבים בעיתון הם אנשים או שמתגוררים ביהודה ושומרון או בירושלים, והמציאות שלהם היא מציאות מאוד מסוימת, ומה שהם עוסקים זה משהו מסוים, ולכן אין להם התנגדות, אבל הם פשוט לא פתוחים הרבה פעמים לדברים האלה. אז אני חושב שיש פתיחות לשמוע קולות ודעות, ואני אומר את זה כהקדמה לנקודה השלישית שאני רוצה להגיד. יש, את שאלת על נושא הסיפוח, ובאמת הנושא של השיח על סיפוח נכנס בשנים האחרונות, ספציפית גם בעיתון שבו אני כותב, צריך להזכיר את מי שכבר שנים דיבר על זה, שהשבוע הייתה הזכרה במנות שנתיים לפטירתו, העיתונאי אורי ליצור, שהיה גם העורך הראשי של העיתון תקופה, והוא כתב על סיפוח, אני זוכר עוד בעיתון נקודה, העיתון המובהק של המתנחלים, שהייתי גם חבר מערכת בעיתון הזה, ואני חושב שבהתחלה הייתה הרבה יותר התנגדות לעמדה הזאת, והיום היא מחלחלת יותר, את אומרת נכון, אפשר לזהות את זה גם במנהיגות הפוליטית של הציבור הזה, בדיבורים של בנט, אבל עדיין
כן, אבל עדיין אנשים, ומה משותף בין סיפוח לבין מה שמדובר פה? אני לא מנסה להגיד עכשיו שזה אותו דבר, אני לא, כן, לא מנסה לטשטש, אבל המשותף הוא, המשותף הוא המילה הפרדה שיוצאת מהמשחק, בסדר? אני לא אומר שבגלל זה אומר, הופך להיות דומה, אבל זה דבר משמעותי, וגם אורי ליצור זיכרונו לברכה כתב המון במאמרים שלו בנושא של סיפוח, שמבחינתו הוא אמר, הנושא הדמוקרטי, הנושא של מדינה שתהיה לא דמוקרטי, היא בעיה משמעותית, גם לא עצמו אומר, זה לא יתפוס, זאת אומרת, בכל ניסיון אחר שלא מעניק זכויות דמוקרטיות, הוא בעייתי, ובמובן הזה הוא היה שותף לרחשי לב, שמובילים, נכון, לפתרון אחר, אבל יש איזשהו דמיון מסוים שפותח את הראש לדברים נוספים, ועוד שורה בעניין הזה, זה נכון שיש, שוב, אמרתי את זה גם מקודם, יש בימין כל מיני הצעות, אנשים מתווכחים גם על גבי, על דפי העיתון שבו אני כותב, יש שמדברים על אוטונומיה, יש שמדברים על זכויות, זכויות רק במדינה ירדנית, ואני חושב, אני חוזר לשורה שאמרתי, ובזה אני אסיים, שזה שוב, זה לא נובע בעיקר, לא נובע משנאה ולא מגזענות, זה נובע מפחד וחוסר אמון בתחום הביטחוני. אנחנו מקבלים פה תמונה שכל הקוראים של נועם והקוראים של חייל ישיב מאוד להוטים לדון ולהתווכח ולהתחבט על איזה סוג של הסדר או פתרון צריך להיות. אבל אני יכולה להגיד לכם שאני ישבתי בשלוש קבוצות מיקוד שונות בשבוע שעבר עם בני נוער, קבוצה אחת שמסורתים ודתים ביחד, קבוצה אחת של חילונים וקבוצה אחת של חרדיות. ואף אחד לא מעלה מיוזמתו את הנושא של הסכסוך המדיני בכלל, עד שאנחנו לא מעלים את זה, וגם אז אין להם הרבה מה להגיד חוץ מהרבה סיסמאות. עכשיו, יכול להיות שבגלל שיש לנו נציגים פה שציבור מסוים, השמאלנים שבאופן טבעי מתעניינים בזה, ודתים שחלקם, כמו שאמרת, גרים בכלל באזור יהודה ושומרון, שטחים, איך שאני רוצה להגיד את זה, שכאילו שמייצגים איזו התעניינות, כאשר הרבה מהחברה הישראלית לפחות, לא כל כך דן בזה. מה אפשר לעשות? האם באמת ניתן לטעון שיש כזה דבר סטטוס קוו, ואולי לא צריך לשנות אותו? אגב, זה לא רק קבוצות מיקוד שאמרו את זה, גם באוניברסיטה שהרציתי בשבוע שעבר על הנושא שלנו, חלק מהפרופסורים שאלו אותי, למה את מניחה שצריך בכלל הסדר? אז איך אנחנו מתייחסים בזה, גם בשיח התקשורתי של כל אחד מכם, האם יש בכלל עניין, האם אנחנו מגזימים בכמה אנשים עסוקים בלהגיע לאיזה הסדר, ואולי חושבים שמה שיש עכשיו טוב יותר, ואם כן, האם צריך לשנות את זה ואיך? הציבור היהודי רואה את הסטטוס קוו בתור הפתרון המשתלם ביותר מבחינתו, וזה נקודת המוצא. לדעתי סוד הכוח של נתניהו, עם כל הכבוד לתעלולים הפוליטיים שלו, זה שמה גם השמאל וגם הימין יודעים, שנתניהו לא יקים מדינה פלסטינית, בגלל זה הימין בעדו והשמאל נגדו. אז כאילו אנחנו יודעים שיהיה סטטוס קוו, והציבור היהודי מרגיש שהסטטוס קוו הוא אופציה ריאלית שהיא מספקת לו חיים טובים. אני לא חושב שישראלים הם אנשים איומים שרוצים להיות כובשים, אבל בהתחשב בכל הקשת האפשרויות הם אומרים זה הדבר שהכי טוב לנו. אבל אני גם חושב שזה מתישהו יתפרק. אין שום דרך להחזיק את העם הפלסטיני תחת לא סוג הכיבוש וגם לא תחת סוג ההסדרים בתוך ישראל של 48. זה ברור לי, בטווח הארוך זה ברור. ולכן מתוך זה אני חושב שתהיה פה, יהיו עוצמתים. אנחנו כאנשים פוליטיים נתעסק בסוגיה הישראלית פלסטינית עד ימינו האחרון פה בחברה הישראלית, וגם מי שיבואו אחרינו ימשיכו להתעסק בה. כי זה שני עמים שחיים ביחד והם ימשיכו להתעסק ביחסים ביניהם. לכן ההפרדה היא פנטזיה לא מציאותית. גם אם תהיה מדינה פלסטינית ומדינה יהודית, בסוף ימשיכו להתעסק ביחסים האלה. לכן כדאי לחתוך את השלב ביניים הזה ולהגיע. עכשיו, ומתוך זה אני אומר, אני בטוח שהיום רוב הציבור היהודי בישראל לא רוצה לשמוע על הסוגיה הפלסטינית. אני אגיד יותר מזה, החוויה שלי גם הרבה מאוד פלסטינים שהם לא רוצים לדבר עם ישראלים כרגע, הם עסוקים בתוך איזה בניין כוח פנימי. לכן יש עלייה של ה-BDS ושל אנטי נורמליזציה ושל דברים שמאוד חסמו את העולם הישן של תהליך השלום. אבל יהיה רגע שאני לא יודע אם הוא יהיה בטוב,
או יהיו ברע, תחת, אחרי עוד אינטיפאדה או עוד עימות, אבל יהיה רגע שבו ייווצרו הזדמנויות פוליטיות חדשות. אני משוכנע בזה ב-100%, זה גם קורה בכל מקום בדבר הזה. ואז אני לא רוצה להגיע שוב למצב הזה שבו אני צריך להילחם עם המתנחלים בשביל לייצר פתרון שאני לא מאמין בו והם לא מאמינים בו והפלסטינים לא מאמינים בו. אני, הסיבה שאני עשיתי הוראת קבע בחשבון, הנה יחצנות קצת, ליוזמה, ואני קורא לכולם לעשות אותו דבר, ואני משתתף כמה שאני יכול, שזה תמיד פחות ממה שמרון מבקש, תמיד יותר ממה שבבית מרשים לי, אז הסיבה הזאת זה שאני רוצה שעוד 3 שנים הדבר הזה יהיה יותר גדול, וכשתהיה ההזדמנות הוא יהיה על השולחן, יהיה אנשים שיגידו זה לא חייב להיות שחזור של אוסלו וזה לא חייב להיות שחזור של ההתנתקות, אלא יש עוד דרך, ובשביל זה אנחנו צריכים לעבוד. תודה רבה. ההתחלה של הדברים שלי גם היא תשמע דומה, אני מרגיש שבאמת הציבור היום, ואם את הבאת דוגמה מנוער, צעירים היום, מה שגורם להם לדבר כך זה פשוט ייאוש. ייאוש, צריך לזכור שאני לא כזה זקן כמו שאתם רואים, אבל ההבדל ביני לבין ילדים בני 20 זה שהם כבר גדלו לתוך מציאות ביטחונית מאוד מאיימת. זאת אומרת, כל מי שנולד החל מהאינתיפאדה הראשונה ובוודאי משנות מ-2000 והלאה, הוא גדל למציאות כזאת שהוא כבר לא, הוא לא מבין שיכול להיות משהו אחר. שאני מספר לילדים שלי שאני יכולתי להיכנס רק עם ילדים לכפר ערבי בגוש עציון, או לטייל בחוג סיירות באמת בבית פג'אר או בית תומר, או להיכנס לעבור דרך בית לחם ולעצור לקניות, הם לא מאמינים לי כי הם לא מכירים מציאות אחרת. ולצערי הרב, אני אגיד עוד משפט חריף, היום בגלל המציאות הביטחונית הם גם עושים השלכה על ערביי ישראל או על הבדואים, הם חושבים הרבה מהם שהם גם לא יכולים באותה מידה, אלה שמגיע כי אם יהודה ושומרון לא יכולים לתאר שהם יכולים להיכנס לרעת, כן, או ללקיע, הם לא מבינים את זה, והם לא מבינים שאני מספר, הם לא מבינים איך זה יכול להיות, למרות שמדובר במציאות אחרת, הם פשוט לא מבינים, כי הם באים משם, והם חושבים שזה אותו דבר. אני אומר, מה שכן זה לבנות אמון, זה משהו שצריך להיבנות במשך שנים, שצריך להתבטא בחינוך, בספרי הלימוד של שני הציבורים האלה, במפגש, בהפסקת הסתה מכל הכיוונים, אבל אי אפשר להתכחש לזה שיש הסתה ויש אווירה מסוימת, ועל זה צריך לעבוד. ואני חושב שאם אני אסיים בזה, שאם יהיה אפילו בתוך החברה הישראלית השקעה מוגברת בציבור הערבי ישראלי ובציבור הבדואי, אז זה מתחיל משם, כי אז אתה שוב, אתה ברגע שתמחיש שמציאות מרחב משותפת עם ערבים בתוך הקו הירוק, שלצורך העניין שנינו פה כבר שכחנו באמת המושג הזה, ברגע שתמחיש בתוך החברה הישראלית בכלל אפשר להעצים ולהתייחס אחרת לציבור הזה ולתת לו מענה, ואפשר לחיות ביחד עם ערבי ישראל שנמצאים כרגע, אני אומר, בתוך כאזרחים ועם הבדואים, אז יהיה יותר אמון גם בציבור הישראלי להאמין שאולי אפשר לעשות את זה גם במקומות אחרים, ואז באמת אפשר יהיה לדבר בשפה אחרת. תודה רבה. אנחנו צריכים, נאלצים לצערי להפסיק, אבל אני רוצה באמת להודות לשניכם, כי הבאתם ממש זוויות לדעתי מאוד מאוד חשובות לזכור. אני רק אסיים באגיד שאני חושבת שלמרות כל הפרגמנטציה בתקשורת הישראלית, יש בכל זאת הרבה מוסכמות שאנשים חוזרים אליהם כל הזמן בחברה שלנו, ואני חושבת שהמשימה שלנו עכשיו, גם מהפאנל הזה וגם מהכנס הזה, זה לחשוב איזה מוסכמות חדשות אנחנו יכולים ויכולות לקדם ולהביא אותם קצת להיות פן על תקשורתי, כמו למשל שהתרבות של ישראלים ופלסטינים זה לא דבר מאיימת, כמו שלא צריך להגביל את הזכויות של כל אחד מאיתנו, למרות שאנחנו עוד לא יודעים איזה הסדר הולך להיות, כמו שאולי לא צריך להוציא אנשים מהבתים שלהם בכוח ונגד רצונם, ואולי יש עוד אחרים. אז אני עדיין מאמינה שיש מוסכמות שניתן, ששולטות היום ושניתן לשנותן, ואני מקווה שנצליח לחשוב ולקדם אותן. אז אני אציג את עצמי, אני לימור יהודה, אני בין המייסדים של היוזמה גם די מההתחלה, ועברנו כבר דרך ארוכה, ואני חושבת שעוד דרך ארוכה לפנינו, ואני רואה בה כדרך טובה לפנינו. היא לא תהיה דרך פשוטה, היא לא הייתה פשוטה עד היום, והיא לא תהיה פשוטה גם מכאן והלאה, אבל מה שאותי כל כך משמח להיות חלק מהיוזמה הזאת, שהיא דרך
מהנה. אני לא נאבקת, אנחנו יוצרים פה משהו ביחד שמסתכל על העתיד ואומר זה העתיד שאנחנו רוצים ליצור אותו, וזה בעיניי, בשבילי, דבר שממלא אותי בכוחות כל יום. אוקיי. אז אנחנו כאן, שלושתנו, אני מנחה את הדיון עם אליעז כהן ועם מוחמד ביירותי, אליעז מכפר עציון ומוחמד ביירותי מרמלה, ואנחנו נדבר על מולדת משותפת. אז שם התנועה שלנו הוא שתי מדינות מולדת אחת, ואני כבר בקיצור מתחילה לקרוא לה מולדת אחת. ונדמה לי שהשם הזה היום כבר לא מעורר איזושהי תהייה. אבל לפני שנתיים, כשהתלבטנו באיזה שם אנחנו נבחר לתנועה, לעמותה שהקמנו ולתנועה, אז התלבטנו מאוד. התלבטנו האם לקרוא לזה ארץ אחת, מרחב אחד, מולדת אחת. המילה מולדת הפחידה הרבה מאיתנו. היא הפחידה כי היא מילה תאונה, היא מילה חזקה, היא מילה רגשית. מולדת היא לא סתם פיסת קרקע שאנחנו יושבים עליה. היא שייכות והיא זהות והיא תביעת בעלות והיא זכות ראשונים. ובמובן הזה המילה מולדת משקפת אולי יותר מהכל את הבעיה. את הבעיה שאנחנו ניצבים בפניה ואת השורשים של הסכסוך. בין שני העמים, שיש כאן שני עמים שרואים באותה חלקת ארץ את המולדת שלהם. ואני רוצה לחדד, כי אנחנו חייבים להתייחס ברצינות, ואני חושבת שזה הכוח של היוזמה הזאת. היא לא מתעלמת בהבעיות, היא מסתכלת עליהם באומץ ומנסה להתמודד איתם. אז אני רוצה לחדד את הבעיה. והבעיה היא ששני העמים רואים את כל הארץ הזאת בין הירדן והים כמולדת שלהם. לא חלק ממנה, את כולה. והשאלה היא, שלפני שאנחנו, מה שאני רציתי שנעשה בשיחה הזאת, נחלק אותה לשלוש, ואני מקווה שזה כמו כל דבר טוב, יהיה מחולק לשלוש. השלב הראשון יהיה, בואו נציג את הבעיה, מאיפה אנחנו מתחילים, איפה אנחנו נמצאים. השלב השני יהיה, בואו נראה מה אנחנו מציעים, להסתכל על הבעיה האחרת. והשלב השלישי, איך אנחנו חושבים שאפשר להתחיל, ליישם את הדבר הזה קדימה. אז ביירותי, אליעז, תבחרו מי רוצה להתחיל, ביירותי. אני אשמח שתספר לנו מהראייה שלך, איך הצד הפלסטיני רואה את הארץ הזאת כמולדתו? אני קודם כל אמרתי בערבית שאני אדבר בערבית, כי אתם צריכים לדעת שהשפה הערבית היא חלק מהארץ הזו. אתם צריך לדעת את זה. לכן עדיף לכולנו, לי, מוחמד, וגם לבנים שלי, לכם, כל אחד שילמד את השפה של השני, יהיה קל לנו לדבר, קל לנו להבין אחד את השני. זה פשוט, זה אפשרי, זה יכול לעבוד. עכשיו אנחנו קמנו בבוקר, אנחנו לא איחרנו ולא מתנצל על עניין האיחור, כי לא היה בידי. קמנו בבוקר, מוקדם בבוקר, והתעכבנו שלוש פעמים, לא פעם אחת. השלישית ביניהם שאנחנו ישבנו כרבע שעה במקום הזה ולא מוצאים איפה הדלת. והשנית, אנחנו עמדנו על המחסום שבאמצע הדרך, והיה מכעיס, כי הוא התייחס לתמר היהודיה לא כמו שהתייחס לדוקטור עומר, שהוא ירושלמי ואוחז בתעודה כחולה בדיוק כמו תמר. היה יחס שונה וזה כעס אותי, אבל אני גם שמחתי, כי ידעתי. ומה אני שאומר לכם עכשיו, בכל מקום שאני מתעקש, בכל מקום שאני מצא שזה קשה, אני נחוץ בדעתי עוד ובעוד שאני עומד על הארץ הזו, אני נשאר בו, אני לא מוותר, אני לא אצא. עצם הבעיה הפלסטינית שאולי לא בא לכם את המילים שאני אומר. כל מי שגיל 50 שנה נולד בארץ הזו תחת הכיבוש.
איש כמוני, בן 60-62, כשהיה כיבוש הייתי ילד קטן, לא הייתי בו, הייתי ברבת עמון, אבל אני אומר בדרך כלל על כל האנשים שנולדו בארץ הזו. כל בן אדם שיש לו בגיל 50 הוא נולד תחת הכיבוש. כל העבודה שלנו, כל הבעיה שלנו היא מעצם היות הכיבוש עצמו. ואם אנחנו, יש לנו הסכמה משהו עם הבחור הזה, היפה הזה, ולפעמים אני כשמסתכל עליו אני רואה עצמי בראי, אני מבוגר ממנו, הוא יפה ממני. אבל בסך הכל יש לנו אותה מחשבה, אותה מילים שאנחנו אומרים לתעמולה, לציבור, לכולם, שבעיית הפלסטינית צריך לגמר. שאלו אותי בטלוויזיה לפני, או ברדיו לפני יומיים, אתה חולם, אתה שורר, והמילה הזו שאלו אותי אותה בעמיים, בעם הם מוסקו, אני יגאל מוסקו, במעם הם התלום, ולפי הבנתי משורר זה משהו טוב, משהו, כי אנחנו השפה הערבית היא שפת משוררים, אנחנו יש לנו מאות משוררים, ומשורר זה מקום מעל. בתחילה לא הבנתי מה מובן, בהתחלה לא הבנתי מה מובן משורר, אבל אחר כך ידעתי שהוא מדבר על לא מציאותי, חולם, משהו כזה. ואני אומר לכם, אני שמח שהמשורר הזה יושב לצידי, והוא לאמית של דבר הוא משורר, אם אתם לא יודעים. אבל החלום שהוא חולם עליו, הוא חלום אמיתי אפשר שיתגשם. גם עבר עליי מילה אחת שלא הייתי מכיר אותה בעברית. הזיה. הם דיברו על הזיה. גלגלתי את זה בראש, מה זה הזיה? הזיה, הזיין. זו בערבית, הזיין. הבנתי. מיד הבנתי שמדבר על הזיין. אני אומר לכם, ההזיה לא היה לו הזיה, ההזיה כמו שאמר באוטו מפגש, ההזיה היא של האנשים שחושבים שיכולים לשלוט על עם שלם למשך 50 שנה, עוד 50 שנה אחרת. זה בלתי אפשרי, לא ייתכן. אני חולם ויש לי חלום. קודם כל אני ויתרתי על החלום העיקרי שלי לפני כ-20 שנה, וזה שאמרתי ואני אומר לכם את זה, ויתרתי על החלום שלי לשחרר את פלסטין מנהר עד הים, אבל לא ויתרתי על החלום שאני אשאר באדמה הזו, שאשאר בו אני והילדים שלי וכל העם שלי, שלא נחזור עוד בעם לארץ שנולדנו בה מאלפים שנים. לכן החלום שלנו הוא לא הזיה, החלום שלנו הוא חלום נכון, אולי הוא של משוררים, אבל הוא יכול להתקיים. הבעיה שלנו היא אמיתית, שאנחנו צריכים למצוא היגיון חדש שיצליח ייקח אותנו, שנגיע לאפשרות של קיום משותפת. אתם אנשים יפים, אני רואה אתכם. גם אנחנו בדרך או באחרת אנשים יפים, אפשר להתקיים, אפשר לחיות. ואני מדבר על ניסיונות, לא רק על סתם מילים. לפני האינתיפאדה הזו, לפני בו שרון ונתניהו, הייתם יום יום באים לג'נין, הייתי אני סגן מושל של ג'נין, ויום יום היו היהודים באים לג'נין וטול כרם, והיו לקלקיליה ובית לחם ובחברון, היו קונים, היו אוכלים חומוס, היינו מארחים אחד את השני. אני נכנסתי עשרות פעמים לתוך ארץ ישראל, עברתי מראש הנקרה עד באר שבע, דרומה לא הצלחתי כלום, אבל עד הדקומם עברתי בכל המקומות וראיתי כמה המולדת הזו היא מולדת יפה, כמה אני שייך לה, כמה אני לא מוכן לוותר בשום פנים ואופן על עצם היותי במקום הזה. אני אומר לכם שאפשר, לא אפשר, אי אפשר לחלק, אפשר להשתתף. זהו עניין המובדרה שאנחנו עושים, היוזמה שאנחנו עושים ביחד. ארץ הזו אפשר להשתתף בה, אי אפשר לחלק בה. העיקר והראשון הוא שיגמר הכיבוש, והאנשים האלה היפים שעומדים ליד שלי, עיקר המחשבה שלהם היא כן, אנחנו צריכים לגמור את הכיבוש, מדינה פלסטינית בריבונות מלאה, ומדינת ישראל שקיימת בריבונות מלאה היא עכשיו בעלת ריבונות שאי אפשר לבקק בזה. אנחנו מאוד מאוד דומים, ממש, ממש אחים, אנשים אחים אנחנו. אז אמרת בר מצווה ובת מצווה, זה כבר הפך להיות כמעט טקס אצלי, מרון אומר שאני מכניס ברכות, כאילו
הוא אמר פעם, מכניס קדושה, אני חושב שאני לא מכניס קדושה, מימד של קדושה ליוזמה, מרון הוא ההרצל של היוזמה, היוזמה עצמה היא קדושה, היא קדושה בגלל שהיא מדברת על חיים ולא על מוות, היא מדברת על אמונה בעצמך ובאחר, ולא בהדרה ובהכחדה של האחר, היא מדברת על מוסר, על מוסר, שהוא, למדנו אותו מאברהם אבינו, אברהם אבינו, אלוהים אומר עליו, כי ידעתיו, למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו, לעשות צדקה ומשפט. אנחנו כולנו הבנים של אברהם, ואנחנו באמת יודעים לעשות צדקה ומשפט. הבאנו לעולם הזה כל כך הרבה ערכים, ובדרך למדנו, כמו שכבר נאמר גם בשבועות האחרונים, אנחנו למדנו להסתכסך, לימדנו את העולם איך אנחנו יודעים להיות המסוכסכים הכי גדולים, אנחנו באמת יודעים גם לעשות צדקה ומשפט, זה בגנים שלנו, זה בזיכרון שלנו. אז אני רוצה לברך ביחד עם כולם ברכת שהחיינו, אמרת כמו בר מצווה או בת מצווה, זה יום הולדת ארבע, זה יום הולדת ארבע. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. וזה גם תודה לבורא עולם שאני מרגיש שהוא איתנו, אני מרגיש שהוא ממש הולך צעד בצעד. ועכשיו את שואלת על מה הקושי, נכון? יש קושי, יש קושי, כן? אנחנו מכירים את המשנה שם בבבא מציע, שניים אוחזים בטלית, זה אומר כולה שלי וזה אומר כולה שלי, עוד לא נגיע לפתרון שם שמה שמציעים, אבל יש פה תביעה, יש פה תחושה של בעלות, איך אותי חינכו מסמינרים בקריית ארבע שהיינו נוסעים אליהם כשהיינו נערים, אני גדלתי בשומרון וקבעתי את ביתי אחר כך בגוש עציון, בכפר עציון, אבל היינו נוסעים המון המון לחברון שהיא כאילו הערס האבות, הערס בעין, כן? יניקה ככה מהמקור, ככה התחנכנו, היינו נוסעים לפחות פעמיים בשבוע לחברון, ואז היו שם כל מיני כאלה, חלק היו דתיים, חלק לא דתיים, חלק מהימין אימץ את אליקים העצני, למשל עורך דין אליקים העצני, שהיה פעם בשורת הבריונים, אז נגד בן גוריון, צדק חברתי בשנות ה-40, כשמפאי הייתה מפאי, ואחר כך, איך קראו להם? שורת לא הבריונים, יש ברית הבריונים, שורת המתנדבים, סליחה, כן, אבל הם היו בריונים כאלה, כי הם, לא, אבל הם היו בריונים, למה אני אומר? כי הם היו כאלה אקטיביסטים מאוד. בקיצור, אני זוכר שהוא מנסה ללמד אותנו למה אי אפשר לחלוק עם הפלסטינים. עכשיו הוא כולו, הוא מדבר ערבית, אליקים העצני, והוא כולו עורך דין עם קליינטים פלסטינים ומשולב שם ומייסדי קריית ארבע והכל, אבל הוא אומר, מה הוא אומר לנו? והיינו נערים כאלה שמקבלים איש מבוגר וחכם מה שהוא אומר, הוא אומר לנו, תגידו, אתם, אני לא יודע אם יש לכם חברה, הוא היה לא דתי, אנחנו היינו דוסים בני עקיבא, לא לכולם היה חברה, היה קצת מביך לדבר על זה, אבל הוא אומר, אם הייתה לכם חברה, יותר מזה, הייתם מתארסים איתה, יותר מזה, הייתם מתחתנים איתה, הייתם נותנים למישהו אחר להיות איתה? עכשיו המטאפורה המעצבנת הזאת, תדעו לכם שדורות התחנכו עליה, וכאילו התשובה, ברור, ההתקוממות הטבעית היא, ברור שלא. אם יוצאים מנקודת הנחה שבאמת, הארץ הזאת היא, יש, כל המערכת האירוטית הזאת של גבר ואישה על הארץ הזאת, זה מין זמן, כן? וזה משוקע עמוק מאוד בתרבות, גם העברית וגם הערבית, אנחנו בזכרת על משוררים, אנחנו יודעים. إذا بنفترض أن هذا الأمر مترسخ متجذر جدا في الثقافة العبرية وكذلك في الثقافة العربية. אז הקשר האירוטי הזה, האינטימי הזה, בין האדם לאדמה שלו, בין עם למולדת שלו. إذا هذه العلاقة الخاصة بين شعب وبين أرضه. עכשיו שמדמים את זה באמת ואומרים לאדם צעיר שזאת האישה שלך וברור שלא תחלוק אותה עם אף אחד אחר, אז זהו, אז ככה אתה גדל, זה סגור וכל אופציה אחרת נהפכת להיות בגידה, בגידה כמשמע כמעט המקורי, כן, של בגידה, של ניאוף. למה בנסווי הזה לעלקה, יעני לעלקה, אינק אינת בדק תתעמל מע וטנק על העתיבר אינו מרתק ומה בתקדר תתקסם מע חדתני, היי תרביה. אבל כשאנחנו נגיד, נחשוב על מטאפורה אחרת, נדבר על אחים, הזכרנו אחים. אחים עם רקע משותף, עם היסטוריה משותפת. ולכן, אם נתطلع في الموضوع بتشبيه آخر, وهو تشبيه الإخوة. تشبيه الإخوة اللي عندهم خلفية مشتركة. עם הולדת,
שאתם יודעים, יש כאלה שיגידו זה פשיסטי, זה, אבל אתם, כל עם מתייחס למולדת כסוג של אם. ואיזן אל-וטן, יעני אל-כול בתעמל מעה כנוע מן אל-אום. המילה מולדת עצמה, המילה מולדת מלשון המקום שבו הובאתי לעולם, נולדתי, אני חיי החלו משם, הם ממשיכים מאותו מקום. איזן יהנה תפסיר בלעברי, כלמת מולדת מענה מולד, אי אני אנא חרשת מן הזה, יעני זה לעלקה בלאום, יעני מולדת היא אל-אם מלולדתני, טבען הזה תשביה בנפעש יתרגם לכלמת וטן. וכמו שטאבט ציטט את שירי המולדת, כן, שמשותפים גם בעברית וגם בערבית, והשפות קרובות ואחיות. אנחנו עוברים מאיזושהי רכושנות, מעמדה רכושנית שהיא אקסקלוסיבית, שבה אתה לא יכול לחלוק, כן, נגיד הטלית הזאת או האישה, כן, כמו שניסו להטיף לנו בילדות. אז אנחנו ננתקל מן מקנת חוב התמלוק, אלי עלמוני יא ואנחנו סגר. אתה עובר למקום שיש אליך, יש לך כלפיו מערכת שלמה של זיכרונות, של ערכים, של מיתוסים, של זיקות עמוקות מאוד מאוד מאוד, ושם אתה מזהה את השותף, את האח שלך, שהוא בעצם אח לאותה אימא, לאותה מולדת. ומן הונק בתנתקל עמליה, אני בתרגע לה כל מנזומת הזכרה תבעתק, למה בתרגע כל מנזומת הזכרה תבעתק, בתקטשף אנה הזה עמליה אחוק, אלי אגע מן נפס المكان اللي נולדת منه, מן נפס الوطن. עכשיו תחשבו אלה דרשות של איזה משורר מכפר עציון שהחליט להיות נאו-רפורמי או מה שמליגים עלינו בציבור הציוני דתי, כל מיני זרמים חדשים. אבל באמת זאת התורה, זאת באמת התורה. התורה לפני, היום יום חמישי, נכון? אני כבר... אז בשבת לא האחרונה, לפני כן, קראנו בכל בתי הכנסת, קראו בתורה על השמיטה והיובל, שאלה מצוות סוציאליות גדולות שמארגנות את מערכות השנים בלוח העברי. במערכות של 7 שנים ו7 כפול 7, ואנחנו בדיוק ב7 כפול 7, אגב, למלחמת ששת הימים, כן, להשתלטות, כן. איזן. סליחה. איזן. משך אותי, סיפור. אבל אחמד הוא תלמיד חכם, תאותת לי, בסדר? אוקיי, אני תסביר לי את הנושא השמיטה עוד פעם, כי הנושא השמיטה. אז אני אדלג על השמיטה, בסדר? מה שכתוב שם, רק הפסוק, כן? זה, והארץ לא תימחר לצמיתות. כלומר, שאי אפשר למכור אותה forever, לעולם. אזן, المكتوب في الآية اللي بحكي عنها إن الوطن أو البلاد لن تباع للأبد. והארץ לא תימחר לצמיתות, כי לי הארץ, אומר האל. لأنها لي, يقول الله. כי גרים ותושבים אתם עמדי. אתם? כי... אתם גרים ותושבים, אתם תושבים, אתם לא בעלי הבית, אתם איתי עם אלוהים בארץ הזאת, לא בעלי הבית אלא תושבים. يعني انتو مش اصحاب الدار, انتو مجرد سكان. והמונח גאולה מופיע שם המון בפרשה הזאת. המונח גאולה שאנחנו התחנכנו עליה, ינקנו אותה, ינקנו אותה בגוש אמונים, ינקנו אותה ממש ממש בחלב אמנו. הגאולה מصطلح الخلاص اللي احنا يعني تعلمنا ورضعنا مع حليب امنا הגאולה באמת זאת ההרפיה הזאת. לימור דיברה על חדוות היצירה שיש ביוזמה, נכון? על הענה. עכשיו זה לא רק ענה, יש המון מכשולים ומאבקים ולחטוף על הראש מכל הכיוונים, גם במגזר הבית שלך וגם בחוץ, ומליגים עלינו, אבל אנחנו באמת נחושים, ואנחנו, כמו שבהירותי אמר, אנחנו חולמים שיודעים שהחלום הוא בר השגה, הוא אפשרי, והוא נתון בידיים שלנו ובידיים של כל אחד ואחד מכם, ושמי שיצטרף. כתירים לעקבת, כתירים לחוואג'ז, כתירים לאנתקדת, מן הדאחל ומן אלחארג', ולכן פי נהיה, זה מחכה בהירותי, אנחנו נחלם, והזה החלום ובדנו נחק. וזאת הגאולה, בעצם להיות במקום שאתה מסוגל להכיר באח האחר שחולק את אותן תחושות באופן מקביל, וגם שמענו את זה מביירותי במסע שהוא עשה מראש הנקרה עד באר שבע. אגב, ניקח קצת זמן ונטייל מדרום לבאר שבע, יש מקומות יפים. עד אילת, עד אילת. אז בעזרת השם אנחנו עוד נעשה את זה, והיכולת הזאת להרפות, אנחנו כולנו קפוצים, אנחנו כולנו במתח, בחרדה, בכאב, בפחד, מנהלים אותנו. כמו שאוני אמר בתחילת היום, אנחנו על רכבת שנוסע ב-100 קמ"ש,
ואנחנו יושבים בקרון ולא מרגישים שאנחנו עושים במאה כמש. אידן, כמן מרה, אל-חלאס, הוא פי קודרתק אינק תסתוועב אל-אחר, תסתוועב אחוק, וזה מקל עוני, אנחנו משיים פי קטאר, משיים 100 קילומטר פי סעה, בס מש חסין אינה משי, חסין הקעדין מכאן. היכולת, משפט אחרון, היכולת שלנו באמת לפתוח את, את התודעה ממקום של בעלות, של להיות בעל הדבר, כן, כל אחד אומר כולה שלי, למקום של שייכות, שזה סיפור אחר, סיפור של אינטימיות, זה סיפור של השתייכות למשהו. אידן אלפיף אל-קודרה על אינה נפתח ועינה, וננתקל מן מקן אל-מולקיה, אינה הזה המקן הוא מולקנה, למקן אל-אינטימה, אינה הזה המקן איכנה מונטמיין אלו. ופה אני רוצה להזכיר, אומרים שהמביא דברים בשם אמרם מביא גאולה לעולם, אני חושב שאנחנו פה מביאים גאולה, לארץ הזאת לפחות, לאנשים שבה, את הרב מנחם פרומן, שהיה חבר ומורה גדול, והדסה, הדסה עדיין פה, הדסה פרומן, המורה הגדולה שלנו והחברה שלנו, והרב מנחם, בהברקה הגאונית הזאת שלו, והיו לו המון, לימד אותנו שהסלוגן, אני חוזר שוב למה שהתחנכנו עליו בבני עקיבא, כי יש שם הרבה דברים חשובים ויש שם הרבה דברים מעצבנים. אז אבי מכיר את זה. אז אותנו חינכו על הסלוגן של ארץ ישראל שייכת לעם ישראל. והרב מנחם פשוט לקח מספריים וגזר והדביק את זה אחרת, והוא אמר לא, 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 לא ככה. התורה באמת מלמדת אותנו שעם ישראל שייך לארץ ישראל, ומהרגע שאתה מתבגר ומגלה את האח שלך, ויודע שגם הפלסטינים שייכים לארץ ישראל לפלסטין, בעצם כבר פתרת את הבעיה. אז אני נרגע על השער, על השער שעלמנו יא רב פרומן, השער שדאימן כאן מתערף עליה, אין ארד ישראל לשעב ישראל, ולכן הוא עקס השער וקל אין שעב ישראל تابع لارض اسرائيل مش بالعكس وارض اسرائيل في اجزاء ثانيه كمان تابعين لها مش خبير كثير في الدين انا مش متمكن بالدين انا لو ممحي جدول لعنيان ادات معني احترم المتدينين جدا مخبد مؤد التدتيين وهنا بتذكر مقوله لإيلان بابي كان اني اذكر باميره של إيلان بابي ربما يكون صحيح او خطا لا ادري خليوت شيء نכון ولا معظم الصهاينه ليسوا متدينين روبات سيونيم انام دتيين ولا يؤمنون بالله ولو مؤمنين بالهيم ولكن هم مع ذلك يؤمنون بان الله اعطاهم ارض كنعان افال بكل ذات هم مؤمنين شيء الهيم نتن لهم ارض كنعان نحن عالقون على هاي الارض نحن تكوعين على ارض ذات الحركة الصهيونية نجحت في تحقيق جدار واحد أو عمود واحد وفشلت في تحقيق الثاني. التنوعات الصهيونية تصليحة لقشيم عمود أحد ولو تصليحة لقشيم التشيني. احتلت الأرض العمود الأولية تمكنت من احتلال الأرض ولكنها فشلت في إبعاد السكان. دبر رشون هي تصليحة لخبوشة أدماء أول هي لو تصليحة لرحيكة التشوبين. نحن الآن 6 ملايين فلسطيني و 6 ملايين يهودي. أخ نحن أخشاب 6 مليون فلسطيني 6 مليون يهودي. في طنجرة الضغط الصغيرة هذه. بتخ أسير لاحد سكتان زي. أنا شخصيا مستعد أموت من أجل القدس ولكن ما الذي تقدمه القدس لي؟ أنا إشيت مخان لموت لي معن يروشلايم أفال ما يروشلايم نتنت لي. شم دفر؟ لا شيء. لا شيء. هذا شيء مزروع في الروح. إذا قلنا فلسطين جميلة، أنا يعني رأيت إيطاليا كانت جميلة جدا، زرت إيطاليا. زي دبر مشرش بنشمة. إم لقيت فلسطين يفا، أنا بكرت بإيطاليا. أستطيع العيش في إيطاليا، في روم، في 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 فرنسا، في كل مكان أرغب في العيش فيه. ويقول لحيوت بإيطاليا بتصرفات بكل مكان أحفظ لحيوت. ومع ذلك يوجد مكان واحد على الأرض فقط أريد أن أعيش فيه وأنا أموت فيه. ولمرات ذات יש מקום אחד על האדמות שבו אני רוצה לחיות ולמות בו. احنا ست ما احنا كمان تكلمت عن فشل الحركه الصهيونيه ونجاحها، بدي احكي لكم عن فشل الفلسطينيين ونجاحهم. دبرتي على الكشلون وعلى الاצלحه של התנועה הציונית واخشب اني اجيب لكم اسبر لكم على الكشلون والاצלحه של الفلسطينيين. فشلنا في الحفاظ على ارضنا، هذه كانت كلها معنا. نخشلنا بالشمر على ادمتنا، كل ادمات الهو هي تحت سلطتنا. نجحنا في البقاء على الرغم من ذلك.
הצלחנו להישאר באדמה למרות זאת. הצלחנו להישאר. על הרעם מכל ذلك. בתתלי, هذا الوضع, هذا الوضع ليس منه فكاك. لا بالدولتين ولا بالدولة الواحدة ولا باستمرار الاحتلال. לכן אין מוצא מהמצב הזה, לא בשתי המדינות ולא במדינה אחת ולא בהמשך הכיבוש. استمرار الوضع مستحيل. العالم لا يقبل, نحن لا يقبل. قد نخوض حرب لألف سنة أخرى ولكن لن يستمر. המשך המצב הנוכחי בלתי אפשרי. אנחנו לא נקבל והעולם לא יקבל, וגם מלחמה של עוד אלף שנה המצב הזה לא יימשך. حل الدولتين مقبول عالميا ولكن اشعر بجرح عميق في قلبي اذا تخليت عن حيفا وعكا ويافا. הפתרון של שתי מדינות מקובל עולמית, אבל אני ארגיש כאב בלב אם אני אפקיר את חיפה ואת יפו. حل الدوله الواحده انتم تنظرون له بشك, نحن فلسطينيون نقبله ولكن انتم تنظرون له بشك. הפתרון של המדינה אחת, אנחנו הפלסטינים מקבלים אותו, אבל אתם ישראלים מסתכלים אליו בספקנות. لذا اعتقد بان الحل الحالي حل الدولتين ووطن واحد هو حل عبقري ويجيب عن تطلعاتنا ويلبيها. לכן אני חושב שהפתרון הזה, הפתרון של שתי מדינות מולדת אחת, הוא פתרון גאוני שיכול לענות לכל הדרישות שלנו. כל שעב له دولته الخاصه يستطيع تطوير نفسه فيها باستقلاليه تامه. לכל עם יש את מדינתו, יכול בה לפתח את עצמו בעצמאות שלמה. وهو في نفس الوقت لا يتنازل عن حقه في الجزء الاخر. בו זמנית הוא לא מוותר על זכותו בחלק אחר. انا لا اناقش بالحقوق, انا اناقش بواقع اننا نحن موجودون ولدنا على هذه الارض, وانا لا اريد اتكلم عن حق الفلسطينيين منذ الاف السنوات ولا اريد ان اتكلم عن حق اليهود وفقا للتوراة او غيرها. انا لم ادبر على זכויות, אני מדבר על מציאות, על חיים. אני לא רוצה לדבר על הזכויות של הפלסטינים של אלפי שנים, ולא רוצה לדבר על הזכויות מהתורה של היהודים. انا اتكلم عن امر موجود على الواقع يجب ان نصل الى حل نهائي له. אני מדבר על מציאות שחייבים להביא לידי פתרון. انتم اسرائيليون تستطيعون الاقامه في رام الله في نابلس في اي مكان, تستطيعون الذهاب بحريه وبامان وباستقلاليه تامه وان تمارسوا حياه طبيعيه تحت سياده الدوله الفلسطينيه. אתם הישראלים יכולים ללכת לרם אללה ולכל מקום בחופשיות מלאה ולחיות במדינה הפלסטינית. نحن الفلسطينيون نريد العوده والسكن والاقامه تحت قانون دوله اسرائيل وفي كل مكان نرغب به. نحن الفلسطينيين רוצים לחזור ולחיות ולגור בכל מקום תחת החוק הישראלי. هكذا نتغلب على الكثير من المشاكل المحدوده بحل الدولتين. ככה אנחנו יכולים להתגבר על הרבה בעיות בפתרון שתי המדינות. حقيقه وجود اسرائيليين في الضفه الغربيه والقدس الشرقيه. عوده שישנם ישראלים בגדה המערבית ובמזרח ירושלים. وواقع وجود فلسطينيين في مخيمات لبنان والاردن وسوريا وفي مخيمات الضفه يتطلعون بشوق ورغبه واصرار دائم لا يموت الى العوده الى وعوده يريد فيها ابا. وعوده שישנם פליטים בלבנון או בסוריה שיש להם את הזכות וכמיהה לחזור לשוב. حل الدولتين حل الدوله حل الدولتين والوطن الواحد يمنحكم فرصه التطور المستمر بدون لجوء الى الاحتلال او دوله الابارتهايد. פתרון שתי מדינות מולדת אחת מאפשר לכם הזדמנות להתפתח ולהתקדם בלי כיבוש ובלי מדינת אפרטהייד. هناك من يسمينا نحن الفلسطينيون المعاصرون. هناك بعض منكم من اليهود من اطلق علينا اسم يهود العصر الحالي. יש חלק מכם שקראו לנו, כינו אותנו שאנחנו היהודים של העידן הנוכחי. يمكن التفاهم يهود مع يهود او ابناء ابراهيم مع ابناء ابراهيم او عرب كنعانيين مع عرب كنعانيين او اي خليط كان, هذا تفاهم سهل. יש אפשרות להגיע להבנה, יהודים עם יהודים, כנענים עם כנענים, זה דבר מאוד קל. יש לו אף עקוף, תסתכלו, זה בן אברהם 100%, هذا ابن ابراهيم 100%, وايضا حتى لو لم يكن مقبول. بالتالي نحن نتكلم عن حل ممكن التحقيق, حل يحقق احلامنا جميعا, واتمنى ان يخرج هذا الاجتماع عن صيغه ما تقوم بنشر الفكر السلمي الواقعي والحقيقي بين افراد المجتمع الاسرائيلي
ويجب أن يتمثل هذا ليس فقط في قبول الفكرة ولكن أيضا في وضع الأوراق في صناديق الانتخابات. אז אני מקווה שהכנס הזה תצא הבשורה ובסופו של דבר זה יבוא לקלפי.